ערב טוב, טניה בסלון, שיעור, פרק מ"ט. רציתי להגיד שחדשות טובות שבעזרת השם יום חמישי הקרוב יהיה שיעור עם הרב מניס. וואו. יש שיעור זום עם הרב מניס. לאן העולם הולך? מה קורה בעולם? מה קורה? מה הולך? מה תמונת מצב? מה הלוז? לאן העולם הולך? מה הולך לקרות בעתיד? גם מתקשר לחודש אדר, נדבר על שמחה, נדבר על המלחמה באוקראינה, כל הדברים, לאן, מה תמונת מצב של העולם ולאן הוא הולך. אז אני אשחרר הזמנה בהקדם האפשרי, וכולכם תעזרו לי להפיץ אותה, נכון? כי אתם, הכל זה מכם. אני אין לי הרבה חברים בפייסבוק. זה מה שאתם משתפים שמביא את האנשים. אז זה לגבי יום חמישי. והערב אנחנו בפרק מ"ט בתניא, ואנחנו נעשה לחיים. אוקיי. ברוכים הבאים. אז במסכת חגיגה כתוב על ארבעה שנכנסו בפרדס. כזה, יש שם קטע מאוד ידוע שמספר על ארבעה תנאים שכתוב שהם נכנסו לפרדס, וזה מסביר מה קרה בגורל של כל אחד. עכשיו זה הפרדס זה משל, ומדובר בעצם, אומרים שזה ראשי תיבות של פשט, רמז, דרש וסוד, אבל הכוונה היא שהם נכנסו לעומקי הם נכנסו ממש לעומקי התורת הסוד, הקבלה, לעולמות, הם היה להם כל מיני גילויים רוחניים מאוד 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 גבוהים, ובעצם שלושה מהם לא שרדו את זה, אחד השתגע, אחד מת, אחד ירד מן הדרך, אחד זה, לא נגמר טוב. והרבה פעמים משתמשים, רואים בקטע הזה בגמרא כאיזושהי הזהרה של לא להיכנס לעניינים של תורת הסוד, קבלה, עניינים כאלה. יש בזה היגיון מסוים, אבל יש אחד שיוצא משם בסדר, יוצא בשלום, רבי עקיבא. אז אנחנו, דרך הפרק הזה, בעצם יש לרבי מאמר שהוא שואל למה רבי עקיבא יצא בשלום, מה הוא עשה אחרת, מה הוא עשה שונה. ואנחנו ננסה להבין מה הוא עשה אחרת דרך הפרק הזה. כי הפרק הזה מסביר לנו, כבר התחלנו קצת לגעת בזה בשבוע שעבר, אבל הוא מסביר לנו את כל העניין של הצמצום ושל של כל העניינים הקבליים האלה, המוכרים, שתמיד שומעים עליהם, שהם נורא מפוצצים את הראש של צמצום ועולמות והסתרות וזה וזה. אבל האדמו"ר הזקן כל הזמן מדגיש לנו שזה לא מעניין אותו ללמד קבלה לשם לימוד הקבלה, אלא כל דבר יש לו תכלית, יש לו מטרה, ולכן גם מה שהוא אומר הוא לא מעריך יותר מדי בדברים. איפה שהוא מעריך זה כי זה יש לזה חשיבות מסוימת שהיא לחיים עצמם, ולכן הוא כל הזמן מסביר, יש אפשר להרחיב על זה הרבה בספרים אחרים, יש האריזה, יש חיים ויטל, יש כל מיני ספרים, אבל פה זה לא המקום להעריך. דיברנו על זה שהוא גם אפילו לא כותב, הוא בדרך כלל לא מונה את עשר הספירות. אני חושב שאפילו פעם אחת בספר התניא הוא לא מסביר את הספירות. הוא אומר חוכמה, בינה ודעת, כשהוא מדבר על הספירות של חבל, ואז הוא אומר חסד, גבורה וחור. כאילו, הוא לא קבליסט מהבחינה הזו, הוא לא רוצה יותר מדי להעמיק, אבל בהחלט הוא לוקח את תורת הסוד בתור הכלי המרכזי
שאיתה אנחנו משדרגים את עבודת השם. אז אנחנו נבין איך, למה. עכשיו, בעצם לאורך כל הספר, האדמו"ר הזקן ניסה להראות לנו שלא צריכים להיות צדיקים גדולים ותלמידים חכמים ועילויים בתורה בשביל לעבוד את השם בצורה שלמה, משמעותית, מחוברת, מלאה, בשביל לעשות את כל המצוות ולא לעשות אף עבירה, ולהגיע לרמה הזו של השלמות שאנחנו כאילו רואים אצל הצדיקים, לא צריכים להיות צדיקים ולא צריכים להיות תלמידים חכמים בשביל להגיע לזה, כי למעשה יש לנו קשר טבעי עם הקדוש ברוך הוא, שהוא פשוט מוסתר, אבל יש לנו אהבה טבעית לקדוש ברוך הוא, יש לנו יראה טבעית מהקדוש ברוך הוא, יש לנו את הנשמה שלנו, יש לנו גם את היכולת כן ללמוד ולהפנים מידע שהוא בסופו של דבר מוליד רגשות משמעותיים לעבר הקדושה. והוא הסביר, הוא עבר על המון המון, בהתחלה הוא הסביר שבעצם על ידי הלימוד וההתבוננות של התורה ושל החסידות וההתבוננות בעולם ובבריאה, אז המוח בעצם משנה את התפיסה שלו, ולאט לאט ככל שהמוח משנה את התפיסה ומעמיקים, אז בעצם זה מייצר רגשות חדשים לקדוש ברוך הוא, כי הרגש הוא כמו התולדה של החשיבה. אז כשאנחנו משנים את החשיבה, אנחנו גם משנים את הרגש. אם אני אחשוב על בן אדם דברים רעים, אז אני כל הזמן יוליד רגש שלילי כלפיו, אבל אם אני אתעקש לחשוב על הדברים טובים, בסופו של דבר גם אני יוליד רגש טוב. אבל אז הוא אומר, נכון, זה עדיין תלוי בעניין השכלי, בעניין של החוכמה, אבל לא תמיד מגיעים לרמה כזו של הולדה של הרגש. אז הוא דיבר גם על העניין שגם אם אין לנו תמיד את הרגש הזה לעשות את כל המצוות, יכולה להיות בנו מה שהוא קרא לו כמו הבינה של הלב. שזה אומר, יש לנו איזושהי החלטה נחושה לפעול ולעשות את הדבר הנכון, גם אם אנחנו לא מרגישים. וזה כשלעצמו הוא רגש מאוד, שגם נמצא בלב. הרגש של הנאמנות, הרגש של לנצח את עצמי, הרגש של לא לוותר, הרגש של לעשות את הדבר הנכון והאמיתי בכל מחיר, גם אם אני לא מרגיש באותו רגע שזה הדבר שהכי בא לי לעשות, אז הוא גם הגיע לזה. ואחרי זה הוא דיבר יותר על האהבה שאנחנו יכולים לגלות כלפי הקדוש ברוך הוא, שיכולה להניע אותנו לעשות את המצוות ולהתקרב אליו, והוא דיבר על כמה סוגים של אהבה. זוכרים? אנחנו סיכמנו את זה שבוע שעבר, שהוא דיבר על העניין של קודם כל, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא כי אני אוהב את החיים. והקדוש ברוך הוא החיים. אז כמו שאני אוהב את החיים עצמם, אני אוהב לחיות, אני אוהב את הנפש שלי, אני אוהב את התענוג שבחיים, אני אוהב את עצם ההזדמנות לחיות, אפילו כשהחיים שלי לא טובים, אני אוהב לחיות. אני לא ארצה, גם כשהחיים קשים, עצם החיות שבי זה משהו שנותן לי תענוג, זה משהו שאני רוצה בו. אז כשאני מבין שהחיות, במקור כל החיות זה הקדוש ברוך הוא, ואני מתבונן בזה, אז אני פתאום מתעורר באהבה לקדוש ברוך הוא. אחרי זה הוא דיבר על זה שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא כמו שבן אוהב אבא, שבעצם כמו שאוהבים את ההורים שלך, ההורים שלך הם נתנו לך חיים, הם טיפלו בך, הם דאגו לך, הם ליוו אותך, ויש משהו טבעי שאנחנו אוהבים את ההורים שלנו, ואנחנו מוכירים להם ומודים להם ומרגישים מחוברים אליהם, כי הם הסיבה שאנחנו בעולם. אבל פה זה אהבה שהיא רמה, יש בה רמה יותר גבוהה, כי אהבה להורים היא לא אהבה רק אגואיסטית, היא לא רק אני אוהב כמו שאני אוהב את החיים, כי אני אוהב את החיים של עצמי, אלא אהבה להורים היא אהבה שאני גם מוכן לעשות הקרבות עבורה, שאני מוכן לוותר בשביל טובם של ההורים, בשביל שלאבא יהיה טוב. אז הוא נתן את המשל שהאבא נמצא בכלא, והבן מסגיר את עצמו בשביל שישחררו את האבא. אז זאת אומרת, יש גם אהבה שהיא אהבה שכבר יש בה הקרבה של הטובה האישית שלי.
ויש עוד אהבה שהוא הסביר, שזה אהבה שמגיעה מרחמים. רחמים, כן, דיברנו על זה שאשכרה, יש עניין של לעורר רחמים על, על השכינה, לעורר רחמים על הקדוש ברוך הוא, לעורר רחמים על הניצוץ האלוקי שבתוך הנשמה, על כך שהוא בעצם נמצא בתוך התומעה, בתוך הדברים הרעים, בתוך העצב, בתוך השנאה, בתוך הייאוש, בתוך הגלות, הוא נמצא בתוך הדברים האלה, והוא בוודאי מחכה להתגלות ושהגאולה כבר תגיע. ולכן אנחנו מעוררים רחמים גם על הנשמה שלנו שנמצאת בגלות הזו, וגם על הניצוץ האלוקי, על האלוקות, על בחינת האלוקות שנמצאת בהסתרה ונמצאת בגלות. ורחמים זה דבר שמעורר אהבה. ברגע שמוצאים בעצמנו רחמים למישהו, אנחנו גם אוטומטית אוהבים אותו. יש משהו ב... אז זה מה שנקרא שיעקב פדה את אברהם. אז יעקב הוא מידת הרחמים, אברהם הוא מידת החסד, האהבה, וכשמרגישים רחמים, זה גם מייצר אהבה. זה היה עוד אהבה שהוא תיאר. אחרי זה הוא דיבר על אהבה של... שהיא לא קשורה לפעולות שלנו הפיזיות, הפעולות השכליות, הפעולות הרגשיות, היא לא קשורה למשהו שאנחנו עושים, זה אהבה פסיבית. מה זה אהבה פסיבית? עצם העובדה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי כל כך, גורם לי לאהוב אותו בחזרה. כי כשמישהו אוהב אותך, אתה אוהב אותו. גם אם אתה לא מודע לזה, גם אם אתה, גם אם הוא לא מראה את זה תמיד בצורה שאתה מכיר, משהו באופן, אנחנו בנויים באופן כמיים הפנים לפנים. זאת אומרת, הנשמה מגיבה לאהבה שהיא מרגישה מנשמה אחרת, או במקרה הזה מהקדוש ברוך הוא, והיא אוטומטית מתעוררת באהבה בחזרה. עכשיו, ככל שהאהבה מזה שאוהב, הוא יותר נעלה ויותר גבוה ויותר מלכותי ויותר כביכול אין לו סיבה לאהוב אותי, וככל שאני מתבונן במצבי שאני יותר נמוך ויותר שפל, ואני מסתכל על עצמי על איזה מקומות ירדתי ואיזה דברים עשיתי, ושאני בעצם כמו אחי בתחתית והוא אחי בצמרת, אז ככה עוד יותר עוד יותר אני מעריך את האהבה שיש לו כלפיי, כי בעצם למה הוא כל כך אוהב אותי? לא עשיתי שום דבר שאני ראוי עד כדי כך לכזו אהבה, והוא עדיין כל כך אוהב אותי, אז זה מעורר אצלי התרגשות גדולה ואהבה גדולה. עכשיו אני גם יכול להתבונן לזה שהוא לא רק שהוא סתם אוהב אותי, הוא גם ממש מוציא אותי ממצרים, הוא לוקח אותי, הוא נותן לי את התורה, הוא מכניס אותי אל החדר הפרטי שלו, אל המחשבות שלו, אל הרצונות שלו, אל הדברים הכי אינטימיים שלו. הוא נותן לי אופציה לקרוא במדרשים, לקרוא את המצוות שהוא הכי, מה הדברים שהוא הכי אוהב, מה הדברים שהוא הכי לא אוהב, מה הדברים שהוא הכי רוצה, למה הוא מתאווה. הוא בעצם מגלה לי דברים מאוד מאוד אינטימיים, ונותן לי אופציה להיות יחד איתו בתוך הדבר הזה. אז זה בכלל גורם לי להתרגשות ולאהבה כלפם. אחרי זה, דיברנו על זה, זה היה כבר בשיעור הקודם, אז קודם כל הוא מוציא אותנו מהמצרים כל יום, ואנחנו מתעוררים באהבה על זה, אבל בשיעור הקודם דיברנו על העניין של המאמץ הלא מובן מאליו, ההשתדלות האדירה, המחשבה האדירה שיש מאחורי הצמצום. זאת אומרת, מה זה אומר שאין סוף הופך להיות פתאום משהו מוגבל? מה זה שבלי גבול הופך לגבול? והאדמור הזה כן העריך בהסברים קבליים בשביל להסביר לנו שהקדוש ברוך הוא אין לו קץ ואין לו תכלית מבחינה, אין לו, הוא בעצם, אין לו סוף, אין לו שום הגבלה, אין לו שום ציור, אין לו שום תואר, אין לו שום גדר. והוא בעצם מתפשט וממלא את כל המציאות, הוא המציאות האבסולוטית, המוחלטת, הוא פשטות מוחלטת, הוא בעצם הכל. ולהגיע ממצב כזה של אין שום סוף ואין שום קץ ואין שום גבול, למצב שפתאום יש גבול, זאת אומרת יש בריאה, זה דבר שהוא חידוש אדיר ומטורף. הוא נתן לנו את הדוגמה,
שלמשל המספר 1 מול המספר מיליון או מול 100 מיליון או טריליון, היחס של כל המספרים האלה כלפי אין גבול הוא שווה. כי מבחינת אין גבול, אז טריליון או 1 זה לא משנה, כי זה גבול. אז גבול, גם אם הוא מאוד מרשים ומאוד גדול ומאוד מאוד נעלה, הוא עדיין גבול, ולכן אין בכלל קשר למונח אין גבול. זאת אומרת, אין גבול וגבול זה דברים שלא, הם לא נפגשים, הם כל כך שונים ואחרים. אז הקדוש ברוך הוא בלי גבול, והוא נשאר וממלא ומהווה את כל המציאות. ודיברנו על זה שבעצם יש מה שנקרא אור שסובב את כל העלמין, הכוונה לא שהוא מסובב, שהוא סביב המציאות, אלא שהוא סביב ההרגשה של המציאות. אנחנו לא מרגישים שהכל זה אלוקות, אבל הכל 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 זה אלוקות. אין סנטימטר, אין מילימטר, אין עניין שהוא לא אלוקות מוחלטת. הכל כלול בתוך הקדוש ברוך הוא. והוא נתן לנו את הדוגמה שזה כמו שאני אסתכל על חפץ, ואני אחשוב על החפץ הזה, ואז החפץ הזה נמצא בתוך התודעה שלי ב-360 מעלות, 360, כל הזוויות ש... תן את הדוגמה, זה הכי פשוט. שהנה אני מסתכל על הכוס הזו, אז עכשיו אני יכול לעצום עיניים, ואני מדמיין את הכוס הזו, ואני לכל פרטיה, מכל הזוויות ומכל הדברים, היא נמצאת בתוך המוח שלי, אבל היא לא יודעת, היא לא מרגישה את זה, שהיא בתוך התודעה שלי. אז ככה אומר כל כדור הארץ, כל הבריאה, כל העולמות, כל אדם ואדם, הוא בעצם כלול בתודעה האלוקית. הוא נמצא בתוך הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא מרגיש את זה. זה סובב כל העלמין. ולכן הקדוש ברוך הוא מעורב ומחובר בכל עניין ועניין, אבל זה צמצום אדיר עבור הקדוש ברוך הוא להגיע ממצב של אור סובב, אור שהוא חסר גבול, שזה מה שאנחנו לא יכולים להרגיש, למצב שיש גבול בתוך העולם. עכשיו פה הוא ידבר על זה שגם בתוך האורות המוגבלים, יש חייבים להיות הרבה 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 צמצומים. באמת העניין הזה של האין גבול והבלי גבול והגבול, זה משהו שאני חושב שאם מכניסים את זה טוב לתודעה, וצריך כל הזמן, וידעת היום וישיבות הלבוך, צריך כל הזמן עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לקלוט את זה, אבל זה הרבה הרבה ספקות באמונה נפטרים בעניין הזה. למשל, אני כל הזמן אומר לעצמי, אני מתפלל, ואני אומר, איך אני אמור להאמין שהוא מקשיב עכשיו לי, כשיש פה עוד 20 איש בבית כנסת, וזה רק בבית כנסת הזה, יש עוד מיליון בבית כנסת, ואני חושב שהוא מקשיב רק לי, והוא רק איתי, וכתוב שאתה עומד וניצב בפני המלך, והוא שומע כל מילה שלך, ואת המחשבות שלך, ואת זה, ואת זה, ואת זה. אבל יש פה עוד אנשים, בוודאי חלוקת קשב, בוודאי יש איזה משהו ש... בוודאי הוא קצת פחות מקשיב לי, מאשר לבן אדם שאולי מתפלל יותר חזק. הוא אישה שיש לו חלוקת קשב יותר חזק. או ש... עוד יש בטח איזה צדיקה שעכשיו בקבר רחל בוכה על הילדים שלה, הוא לא מקשיב לה יותר משהו מקשיב לי, אני בקושי מרוכז עכשיו בתפילה. בכלל, מה קורה, מבקשים דברים סותרים. אז זה למשל דוגמה שאני חושב על הקדוש ברוך הוא בגבול, ובגלל זה אוטומטית מייצר אצלי קירור באמונה, ספקות באמונה. כי שמתי לו איזשהו גבול. עוד דוגמה שיכולה להיות. שאלה. כן. דיברת על התודעה האלוקית. התודעה האלוקית אצל יהודי ואצל אומות העולם היא אותו דבר? דיברתי על התודעה האלוקית לא של הנבראים. על התודעה של... אנחנו נכנסנו ממש לקדוש ברוך הוא למחשבתו. שבעצם אנחנו כלולים כל העולם. כל ילד וילדה ואיש ואישה בכל מקום בעולם, הם בעצם כלולים בתודעה האלוקית, זאת אומרת, הוא חושב עליהם, והוא מרגיש אותם, והוא משגיח עליהם, באופן שהוא מודע לכל זוזה שקורית להם, כל מחשבה שקורית להם, אז זה לכולם. כל עלה שנופל, הבעל שם טוב אומר, הוא מודע לעלה הזה, איך הוא ייפול ואיפה הוא ינחת, אז... איך זה הגיוני? זה הגיוני בגלל שזה בלי גבול, וזה נמצא, זה גבול שנמצא בתוך בלי גבול, אז... עכשיו, רציתי לתת עוד דוגמה.
למשל גם כשלומדים, לומדים תורה או לומדים חסידות או לומדים זה, אז בעיקר למאמרים של קריאה של הרבי או של האדמו"רים על טקסטים, לפעמים אתה אומר, כאילו, לאן לקחתם את זה? כאילו, הם קוראים איזשהו מדרש או איזשהו פסוק בתורה, מסבירים על, על השיטים שבונים איתם, על היצע השיטים שבונים איתם את המקדש, הם אומרים שזה קשור לרוח השטות של הקדושה, והם לוקחים את זה ומעבירים את זה לעולמות, וזה קשור לעולם הזה, וזה מרמז לזה, ואז אתה אומר, כאילו, יכול להיות שהם הלבישו את זה, אבל זה לא, אבל זה לא הגיוני שזה הכוונה. אז שוב, אתה שמת גבול לבלי גבול, שהתורה היא בלי גבול, כי היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, אז הלבשת איזשהו גבול. או לפעמים אתה חושב, איך התפילות שלי יענו, או איך הדבר הזה יתאפשר, או איך זה יקרה. אז המון פעמים אנחנו מגבילים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו כאילו, אנחנו שמים עליו כל מיני גבולות, והגבולות האלה מקררות לנו את האמונה. עכשיו, מה הדרך באמת להשתחרר מזה? כי הרי באופן זה מאוד טבעי, כי בגלל שאנחנו יצור גבולי שחושב באמצעות גבולות, אנחנו לא יכולים לחשוב אחרת. אנחנו חושבים באמצעות שפה, באמצעות מונחים, באמצעות מילים, באמצעות תיאורים. אנחנו דבר גבולי ומוגבל וסופי, אז לכן החשיבה שלנו זה כמו רובוט שהוא יכול לחשוב באמצעות הנתונים שהכניסו לו, יש לו קטגוריות של חשיבה. אז אנחנו חושבים באופן גבולי. מה הדרך באמת להשתחרר מההגבלות שאנחנו שמים לקדוש ברוך הוא בחשיבה שלנו, של איך הוא שומע את כל התפילות בו זמנית, איך הוא משגיח על כל המציאות בו זמנית, איך זה שאכפת לו מהשטויות הקטנות שלי, ובו זמן הוא מנהל את המלחמה ברוסיה ואוקראינה, ואני מבקש שהרמזור האדום יתחלף כבר לירוק. איך זה קורה? האם הוא יותר במקום אחר, יותר במקום פחום? אז היותר והפחות והגבוליות הזו היא שלנו, היא לא שלו. והדרך הכי טובה להשתחרר מזה, זה הנקודה שהאדמור הזקן אומר לנו בשני הפרקים האלה, הפרק הקדום והפרק הזה. מה שהוא מסביר לנו זה שהמאמץ של האינסוף הוא בדיוק הפוך. הוא לא מתאמץ להכיל את כל הפרטים של הגבול, של הבריאה. הוא לא מתאמץ, וואי, איך אני אקשיב לזאת, ואני עסוק ואין לי זמן, ואני צריך כל הלילה, אני עושה שידוכים, ואני זה... המאמץ הוא לא לנהל את הגבול. להפך, המאמץ הוא להגביל את עצמך. כל הזמן, המצב הטבעי, של הקדוש ברוך הוא, זה אין סוף, זה חסר גבול, זה ללא קץ, זה ללא תכלית, זה לכל מקום. זאת אומרת, מה אם כבר המאמץ? המאמץ הוא, כל הזמן זה צמצום, זה כל הזמן לצמצם את עצמך, זה כל הזמן להחזיק את עצמך, זה כל הזמן להסתיר את עצמך, זה כל הזמן לאחוז איזשהו משהו שיאפשר לנו להתקיים בתוך המימד הגבולי. אז מהבחינה הזו, כשאנחנו קוראים בסידור, ואנחנו קוראים כמה שהקדוש ברוך הוא גדול, ולגדולתו, כמה כמה רב הוא, כמה הרבה מלאכים יש לו, וכמה הוא גדול וענק ונהדר, כל התיאורים האלה, כמה שנפליג בתיאורים האלה, התיאורים האלה שבשבילנו זה המקסימום, בשבילו זה, הוא משפיל את עצמו אלינו. הוא בעצם מייצר את ההגדרות האלה שהוא גדול וענק ונפלא וזה וזה, כדי שאנחנו נוכל לתפוס משהו בו ונוכל לתקשר איתו, אבל בשבילו המאמץ הוא הפוך. זאת אומרת, המאמץ שלנו זה להבין עד כמה הוא גדול, המאמץ שלו זה בכלל להיות הגדול הזה. אז המאמץ שלו זה לייצר את הגבול. אם כבר, יותר קשה לו לייצר את הגבול. לא קשה לו לנהל את הבלי גבוליות, כי הוא בלתי מוגבל. אז התורה היא בלתי מוגבלת, והוא לא מוגבל לזמן, והוא לא מוגבל למקום, והוא לא מוגבל, הוא לא מוגבל בשום צורה, וזה המצב הטבעי. זה מה שהוא מנסה להגיד לנו פה. הוא מנסה להגיד לנו פה
שיש, האינסוף הוא כל כך חזק, שזה דורש הרבה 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 מחשבה, והרבה מלאכת מחשבת, להפוך להיות דבר מצומצם. אז בואו נכנס לפרק, רק הקדמה הזאת. חיים. שמעתי את העניין הזה, כל העלמין. סובב כל העלמין. ויש ממד. שזה לא סובב במובן המרחבי של המילה, אלא שהוא סובב מהמקום שלא חשים את זה. לא מרגישים שהכל זה אלוקות. אין לנו את התחושה. הוא ממלא את הכל והכל זה אלוקות, ואנחנו לא מרגישים, לכן זה כמו סובב את, את החושיות, את, את החוויה. זה סובב את התודעה. את יכולה להרגיש אותו רק מבחינת ממלא כל העלמין, רק איפשהו ממלא, אבל זה כבר אור הרבה הרבה יותר קטן. את לא מרגישה אותו כשאת נוגעת בעץ הזה או בגוף שלך. בעצם אומר שהוא הולך במוח, זה כבר אומר שהוא ממלא את המוח שלך, זאת אומרת שהוא ממלא. מה שהוא סובב, אי אפשר לתפוס. הוא סובב. סובב זה שעכשיו, זה הכל רק הקדוש ברוך הוא. את מרגישה את זה? שאין אותנו בכלל? לא, אבל כשאתה מרגיש אותו בכל רגע ורגע, אז מה זה סובב כל עלם? לא, זה ממלא. את מרגישה אותו דרך התודעה, כשאת מתבוננת בהשגחה, אז הוא ממלא לך את המחשבה, את התודעה, ואת מתבוננת, אז זה ממלא לך את המחשבה. וזה גם צמצום אדיר שעליו הוא ידבר עכשיו. אז הנה, פרק ממתת, עמוד 136. צריך מתן. אתה עומד את כבוד. אוקיי, בסדר. שמתי לב. הנה אף כי פרטי בחינת האסתר והעלם אורן סוף ברוך הוא בהשתלשלות העולמות. עד שנברא העולם הזה הגשמי עצמו, מספר ומינים ממינים שונים, כידוע לתואמים מעץ החיים. אז יש המון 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 צמצומים והשתלשלות של עולמות, שהובילו לתוצאה הסופית, שזה העולם הזה שאמרנו שהוא התחתון שבתחתונים, זה הכי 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 נמוך, שאפשר לרדת מבחינת רוחניות, מבחינת אלוקות, מבחינת החשיפה של העולם הזה לאלוקות, זה הכי הכי נמוך. אין עולם יותר נמוך מזה. וזה מגיע על ידי המון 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 צמצומים. עד וכל מיני סוגים של צמצומים. יש המון המון סוגים. והוא אומר שלתואמים מעץ החיים, הכוונה, אלה שלומדים את פנימיות התורה. מי שעוסקים בקבלה, שמעריכים בדברים האלה, זה נקרא תואמים מעץ החיים, כי בעצם עץ הדעת הוא קשור לניגלה של התורה, כי הניגלה של התורה עוסק עץ דעת טוב ורע, הוא עוסק גם בטוב וגם ברע, הוא עוסק בהסתרה ובגילוי, הוא עוסק בתמה ובתהור, בשקר ובאמת, הוא מברר את העולם, הוא יורד לתוך העולם, לתוך זה שיש אנשים שרוצחים, יש דברים טמאים, יש דברים זה. הניגלה של התורה עוסק במפגש הזה שבין טוב ורע. אבל הפנימיות של התורה אין בה רע. זה הכל רק הכוונה האלוקית שבתוך הדברים. אנחנו רואים את זה מהכתיבה החסידית, שתראו איך הרבי מלובביץ' בעצם מבאר את כל התורה, ממש נותן את כל התורה מחדש, באופן שאין וילנס, אין רעים. פתאום הוא מראה לך שאין, הוא לוקח את הדמויות שהכי זה מלמד זכות על כולם, מסביר את כל הכוונות הפנימיות של הכל, שבעצם הכל מגיע מאלוקות גמורה. הוא שואל למשל, למה, איך זה ש... הנה, בפרשת השבוע, אומרים פעמיים על המשכן, נכון? משכן, משכן, משהו כזה. המשכן. המילה משכן חוזרת פעמיים. אז רמוז, שבעצם זה קשור לשני בתי המקדש, ששני בתי המקדש שיחרבו, אז זה מבחינה שהם יהיו במשכון, בעצם הקדוש ברוך הוא כמו לוקח משכון. אז אומרים, איך הוא בזמן שהוא אומר לבנות את המקדש, כבר הוא מרמז שהם הולכים לחרב. זה כמו להגיד בחתונה של מישהו, כבר להגיד לו לחתום על הגט. הוא גם עושה את זה בברית בין הבתרים, שהוא אומר לאברהם, אתם תצאו לגלות ואתם זה ואתם זה.
אז בעלי המוסר מפרשים שהוא בעצם אומר לנו ש אנחנו צריכים להתעודד שלמרות כל החטאים הוא לא משמיד אותנו, אלא הוא משמיד את המשכן או דברים כאלה, ולמרות כל העבירות. לא, להפך. לא צריך להיות כתוב את השלישי כי הוא לא יחרב, אבל שניים שכתובים זה כי הם עוברים כמשכון. אז בעלי המוסר אומרים ככה, עכשיו הרבי אומר משהו אחר, הרבי אומר איך יודעים ש... תסתכלו, הוא אומר כבר לאברהם אבינו שהולך להיות גלות ושהולך להיות חורבן ושאומר להיות זה, או שהוא אומר בזמן בניית המקדש שהמשכן הולך לחרב, זאת אומרת בזמן החתונה הוא אומר דברים כאלה, מה זה אומר? זה לפני שהחתנו, זה לפני שהחזבנו, לפני זה. זה אומר שזה לא ביטוי בכלל של עונש. זה בכלל לא ביטוי, זה היה בכוונה המקורית, זה היה בתכלית המקורית, הוא ידע שככה הדברים יקרו, ומה שהוא רומז לנו פה זה שהוא אומר, זה לא באמת בגללכם, לא באמת, באמת, זה לא אתם עשיתם את זה, זה הכוונה של הדברים שככה זה יקרה. יותר מזה, בזמן הגלות מתבטאת אהבה הרבה יותר חזקה בין היהודי לבין הקדוש ברוך הוא, כי בזמן הגלות זה מה שנקרא long distance, אתה צריך להוכיח את האהבה שלך, אהבה מתגלה אהבה עצמית, אהבה הרבה יותר חזקה של מסירות נפש, שזה האור הכי גבוה של העבודה שאנחנו עושים פה מתגלה בזמן הגלות, ולכן הגלות הייתה הכרחית, ואיך אנחנו יודעים שהגלות הייתה הכרחית ולא קשורה לעבירות שעשינו, היא הייתה הכרחית בכוונת הבריאה, כי היא נרמזת עוד לפני שבכלל עשינו עבירות. אז סתם לתת דוגמה שבפנימיות של התורה אין מקום לרע פתאום. זה תורת משיח, זה דבר גאולי, זה פתאום אתה מבין את הסוד שבפנים הכל כלול באלוקות, הכל בהשגחה, הכל בתכנון, הכל בכוונה, הכל בהרמוניה, הכל מוביל לקראת דבר טוב, להכל יש תפקיד, להכל יש... אז לכן זה נקרא עץ החיים, ומי שתואם מעץ החיים רואה שכדי שאנחנו נחווה את המציאות כמו שאנחנו חווים אותה, דורשים הרבה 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 הסתרות וצמצומים. שאלה. כן. אז אם הכל בכוונת הקדוש ברוך הוא, זה שאלה קלאסית, איפה הבחירה? אם בקשר לעבירות, ומילא הכל כבר מסיבן, אז מה זה משנה מה אנחנו בוחרים? שאלה קלאסית. אז באמת, הבחירה זה הדבר היחיד שמשנה. כי למעשה המציאות שמחוץ לבחירה היא מנוהלת על ידי הקדוש ברוך הוא. אבל את הבחירה באמת, מה שאת בינך לבין עצמך עושה, הוא באמת נתן לך, ושמה הכל תלוי בנו, במה אנחנו נבחר. ויש הגבלה בין הבחירות שלי לבין הקוסמוס לבין מה שקורה. לפעמים אתה בוחר משהו וזה לא מה שקורה. הרי לפעמים, את יודעת, היטלר בחר להרוג את כל היהודים, הוא לא הצליח. לפעמים אנשים בוחרים לעשות כל מיני דברים והם לא מצליחים, אז הבחירה, לפעמים מישהו בוחר לפגוע בך ואתה לא נפגע. לפעמים, אז, או לפעמים אתה נורא נפגע ומישהו בכלל לא התכוון לפגוע בך. אז המציאות היא בהשגחה אלוקית, אבל הבחירה היא מאוד מאוד מהותית. שמה הקדוש ברוך הוא באמת מחכה לנו, באמת מכין אותנו, מזכך אותנו, סומך עלינו. זאת אומרת, הבחירה בשליטתנו, אבל התוצאה לא בשליטתנו. בדיוק. אז זה... אתה שוב שבר שהבחירה היא רק להגיד בו או לא, רק בעיר השמיים. הבחירה היא בין האם אנחנו בוחרים בקדוש ברוך הוא, או אני בוחר בעצמי, במציאות. זה כבר משפחים. כן. אז דרך כלל, הוא אומר, שוב, כמו שאמרתי, הוא לא רוצה לעשות אותנו קבליסטים, אז הוא מנסה לפשט כמה שאפשר. אז הוא אומר, מי שמעמיק, יש המון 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 המון, יש ספרות מאוד מורכבת, מאוד מתמטית, מאוד עמוקה, מאוד מסובכת, יש מלא מלא ספרים. זה מטורף מה שאנחנו יודעים מהעם שלנו, זה פשוט לא יאמן. כאילו, באמת, ככל שאתה מעמיק בזה, זה כבר נכנס לך יותר לידיעה שאתה אומר... יש דברים שאי אפשר להמציא כבר, יותר מדי מפורט, יותר מדי שיטתי, יותר מדי הכל הפרטים מסתדרים, כמו שאתה מקבל עדות בבית משפט, אתה כבר
מגיע לרמה שהסר כל ספק. אז הספרות הקבליסטית, הספרות של הפנימיות, הספרות שמסבירה את סדרי הצמצומים, את ההשתלשלויות, את העולמות, את התהליכים, מטורף. עכשיו, דרך כלל, מה כן צריך לדעת? שלושה מיני צמצומים עצומים וכלליים. לשלושה מיני עולמות כלליים. יש שלושה סוגים של צמצומים, ויש שלושה עולמות. עכשיו, כל הצמצומים האלה, הם קוראים אנחנו בעצם נשארנו מהפרק הקודם במקום שהקדוש ברוך הוא הפך את עצמו מבלי גבול, מדבר אינסופי, הוא יצר גבול. מה זה הגבול הזה? בעולמות בעצם זה הצמצום שהוא ייצר, שהוא ייצר את הגבול, אבל זה עדיין רק הוא. הגבול זה מה שנקרא עולם האצילות, שזה בעצם רק הקדוש ברוך הוא. אז למרות שזה עדיין רק הוא, מה השתנה? זה הוא בבחינה של גבול. אבל זה נקרא עולם האצילות, או נקרא אדם עליון, 10 ספירות. בעצם הוא לקח... יש רמה מסוימת, בחינת ציור של גבול, כי זה 10 ספירות. ברגע שזה מצומצם ל-10 כוחות, אז בלי גבול מתפשט דרך זה, אבל זה גבול מהבחינה שזה הפך להיות 10 גדרים. 10 תכונות. מה זה ספירות למי שלא יודע? אז ברגע שהקדוש ברוך הוא מהאין סוף שאין שום הגדרה ואין שום תיאור ואין שום תמונה ולט מחשבה תפיסה בי, המחשבה לא יכולה לתפוס אותו, כי מחשבה חושבת בגבול והוא מעל גבול, זאת אומרת אי אפשר בכלל לתפוס אותו, אז הוא הופך את עצמו על ידי צמצום אדיר וענק וחידוש מטורף לבעצם... הוא מייצר איזושהי גרסה של עצמו, הוא מתבטא החוצה אלינו באמצעות 10 כוחות. שהעשר כוחות האלה הם כמו החומר גלם של כל העולם, של כל הבריאה. כן? חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת. הכוחות האלה, אבל הם כבר סוג של התחלה של גבול, אבל זה רק אלוקות. זה רק הקדוש ברוך הוא עדיין לבד, בתוך איזשהו גבול. עכשיו, מתחת לזה, יש לנו כבר עולמות עם נבראים. זה אנחנו. אנחנו בהכי למטה. אבל יש בריאה, יצירה ועשייה. יפה. אז זה שלושת העולמות שכל אחד מהם הוא צמצום אדיר וענק ביחס לשני. כי עולם האצילות הוא אלוהות ממש. עולם האצילות זה רק אלוהות. זה רק אלוהות מוחלטת. וכדי לברוא עולם, לברוא את עולם הבריאה, שהן נשמות ומלאכים עליונים, אשר עבודתם להשם בבחינת חב"ד המתלבשים בהם, והם משיגים ומקבלים מהם, היה תחילה צמצום עצום כנל. וכן מבריאה ליצירה, כי אור מעט מזער המתלבש בעולם, הבריאה עדיין הוא בבחינת אור אינסוף לגבי עולם היצירה. אז מה אומר לנו? העולם האצילות זה רק הקדוש ברוך הוא, ואז בעצם הוא בורא את עולם הבריאה, שזה העולם הכי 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 גבוה, הכי רוחני, הכי אלוקי, שיכול להיות עם נבראים. זה עולם עם נשמות, נשמות הכי, זה המקור של הנשמות, שם הן בעצם מתהוות כאיזושהי מציאות ראשונית, והמלאכים מהסוג הכי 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 אלוקי והכי גבוה שיש. זאת אומרת, הרשימה שלנו בעצם, עכשיו, השורש שלה, כן. יש לה שורש, השורש הכי מקורי שלה שהיא עולה במחשבה, זה ממש בעצמותו של הקדוש ברוך הוא, כי הכל מתחיל מהמחשבה על הנשמה, ולכן היא עוד לפני הצמצומים, אבל כשהיא כבר הופכת להיות מציאות נבראת, זה קורה שם, בעולם הבריאה. היא משהו מאוד מאוד גבוה, מאוד רוחני, מאוד אלוקי, הנשמות והמלאכים, אבל בשביל להגיע מעולם האצילות לעולם כזה שיש פה פתאום נבראים, זה לא פחות חידוש ולא פחות מאמץ וצמצום וצמצום עצום וגדול מאשר מה שהיה גם קודם. זה גם ממש ממש הרבה. ואז מהעולם הזה לעולם התחתון יותר, עם המלאכים העוד יותר תחתונים לעולם היצירה, זה עוד יותר האור יורד. עכשיו, האור משתנה בשני אופנים. קודם כל הוא מצטמצם ממש, ויש בעצם בין עולם לעולם כמו מסכים שנקראים פרסאות או מסכים, שבעצם זה כמו אור ענק
אור מאוד מאוד גבוה, מאוד נשגב, שעובר דרך המסך הזה, והמסך הזה הוא גם מצמצם את האור ממש, ממש, כאילו יוצא כמו חריץ קטן, וזה יוצא קצת אור ביחס למה שהיה מעליו, והוא לא רק מצמצם את האור, הוא גם משנה את מהות האור. זאת אומרת, הוא משנה את הצבע שלו, הוא מכה אותו, הוא מצמצם אותו, זה מסך שממש חוסם אותו ככה שהוא ישתנה. מה זה אומר? לא באופן טכני, בקבלה המון פעמים לומדים דברים בטכניות, בחסידות אנחנו צריכים ללמוד דברים בצורה יותר פחות מיסטית, ויותר להבין את זה כאיזושהי, תראו, זה איזושהי התקשרות של הבורא עם הנבראים. אז למה זה דומה? רב שרוצה להסביר רעיון לתלמיד שלו. לרב יש רעיון כל כך עמוק, כל כך מופשט, כל כך נשגב, והתלמיד, המוח של התלמיד, לא יכול להכיל את הרעיון הזה. אז מה שהרב עושה, זה שהוא צריך לצמצם את הרעיון. אז הוא יסביר אותו קצת יותר בפשטות, קצת בפחות. למשל. אני בכוונה עוד לא אומר משל, קודם כל הרמה של מיעוט האור, זה אפילו בלי משל, אבל ביותר בפשטות, יותר בקטנות, יותר יצמצם את כל הדברים, ימעיט במילים, ינסה להגיד את זה יותר, יותר כמו, כן. אבל יש רמה נוספת, איך קוראים לך? שוש. שוש אמרה שזה המשל. מה משל עושה? משל זה כבר משהו אחר מצמצום. כי משל זה מסתיר את האור בתוך סיפור אחר. שאני מספר שהתורה הקדושה היא כמו אישה. שגבר, שכמו שבעל אוהב אישה, יהודי צריך לאהוב את התורה, לא משנה. אז הכנסתי כבר את זה, אין הרי קשר בין, אין מה להשוות. זה כבר גם צמצום וגם הסתרה. זה כבר ממש נכנס לתוך עולם שהוא מדבר במונחים אחרים לגמרי. האמת הרבה יותר גדולה מזה. המשל הוא מצמצם את האמת. המשל מצמצם את האמת ומסתיר את האמת. למה? כי התלמיד לא יכול לקלוט את האמת. אז אני חייב להכניס אותה בתוך קופסה שתסתיר אותה. תחפוש. כמו ש... כמו תחפוש. כן, כמו תחפושת או כמו לשים... בקפסולה ששמים הרבה הרבה ויטמינים בתוך קפסולה שתוכל לבלוע את זה. אבל זה כאילו... אתה רוצה כזאת הוציא אותנו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה. אז אנחנו מכירים זרוע. אז מדברים אלינו בשפה שאנחנו מכירים. אבל מן הסתם, אם אומרים זרוע, אז מה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים זה הרבה יותר גדול. נכון, נכון. אז כל עולם כזה, עולם הבריאה, הוא מבחינת סמסום והסתר ומשל. קטן מאוד, מאוד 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 לעומת עולם האצילות, ובכלל יש בו חידוש אדיר, כי פתאום יש בו, זה כדי לאפשר לדברים שהם לא הקדוש ברוך הוא בכלל להיות. כי אחרת הם נכללים בתוך ה... באופן טבעי, כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא הכל. הוא אחדות פשוטה ומוחלטת והוא ממלא את הכל. ואז זה יורד עוד קצת ועוד קצת, כל פעם משלים. עכשיו, פה באמת, כמו שיוסף אמר, פה אנחנו כבר יורדים למשלים הכי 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 מסתירים והכי הכי הכי נחותים, שזה המשלים באמצעות הגשמיות. באמצעות העולם הגשמי והחומרי. אז כל העניין הגשמי, אנחנו מדברים על למעלה ולמטה, על גבוה ונמוך, על נקי, טהור וטמא, אנחנו מדברים על יד, על עין, אנחנו מדברים במונחים של משלים, וכל העולם הזה הוא משל. וזה משל על משל על משל על משל על משל שמהווה את כל הדברים האלה. אז אי אפשר להתלבש בעולם שלמטה אלא על ידי צמצום ועלם, וכן מיצירה לעשייה, וכמו שכתוב במקום אחר, ביאור שלושה צמצומים אלו בעריכות לקרב אל שכלנו הדל. אז כל עולם הוא בבחינת אין סוף לעומת העולם שמתחתיו, מרוב שהעולם שמתחתיו הוא נמוך. אז תחשבו את המדרגות. אנחנו עשייה, יש גם עשייה רוחני אגב מעלינו, זה חלק מעשייה, ואז יש יצירה, ויש בריאה, ואז יש אצילות. אז כל אחד הוא בבחינת אינסוף ביחס לעולם שמתחתיו. מרוב שהיחס הוא של צמצום אדיר, המון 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 צמצומים, המון הסתרות, המון...
המון העלמות, המון משלים. אז זה כמו מין משפך שזה יורד כאילו דרך חור קטן כדי להאיר לעולם שלמטה. ותכלית כל הצמצומים הוא כדי, בשביל מה כל הבלגן הזה, כל הכאב ראש הזה, מה אנחנו רוצים לבנות עולם? למה הוא ללמד אותנו את כל זה? הרבה פעמים נתקעים בזה, זה נשאר טכני. אדריכלות של העולם, אדריכלות קוסמית. מה תכלית כל הצמצומים? לברוא גוף האדם החומרי. בשבילנו, שאנחנו נוכל להיות בתוך גוף. בסוף, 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 זה המטרה. כי הרי למה אין תכלית בלצמצם את עצמך? למה שתצמצם את עצמך? עכשיו, עולם האצילות זה בסך הכל הקדוש ברוך הוא בגרסה פחות מוצלחת, מצומצמת. עולם הזה, נשמות, מלאכים, זה פשוט פחות. זה צמצום, זה הסתרה, זה העלמה. איזה אינטרס יש לעשות את זה? הגרסה המקורית הרבה יותר טובה, אז מה הבריאה הזו נותנת לו? אנחנו חשובים, להגיע אלינו. להגיע אלינו. בדיוק, להגיע לגוף, שהאדם יוכל לשכון בגוף חומרי, ומה יקרה לו כשהוא יהיה בגוף חומרי? הוא יוכל לעשות את קפיה לסיטרא אחרא, ולהיות יתרון האור מן החושך, בהעלות האדם את נפשו האלוהית והחיונית, ולבושיה וכל כוחות הגוף כולן, להשם לבדו, כנזכר לאל, בעריכות. כל המטרה, זה שאנחנו נהיה בתוך גוף חומרי, שהחומריות הזו היא בעצם עולם חומרי, גוף חומרי, שהחומריות הזו היא מסתירה לנו את האלוקות, היא מונעת ממנו את התחושה של האלוקות, וכדי לבחור באלוקות אנחנו צריכים להתגבר, אנחנו צריכים לנצח, אנחנו צריכים להתאמץ, אנחנו צריכים לתקן על החומר, על ההסתרות, על החושך, את כף יסיטרה. אז בעצם פתאום אנחנו מבינים, הרבה פעמים לאורך ספר התניה, אנשים אולי שלומדים רק חלק, ולא, או לא לומדים נכון, או לא ממשיכים עד הסוף, אז הם נשארים עם איזושהי תמונה שכאילו הנפש הבהמית זה דבר רע, והנפש האלוקית זה דבר טוב, ואיזה בסה שאני תקוע עם נפש בהמית, שהורסת לי ומשקרת לי ומפריעה לי. אבל פה, ככל שאנחנו, שבעצם הוא בונה כבר לסיום הספר, הוא בעצם מסביר לנו, אל תשכחו שכל העולמות וכל הצמצומים וכל המלאכים וכל הדברים, זה כדי שיהיה לכם את הנפש הבהמית הזו, את הגוף הזה, את ההסתרה הזו, את הדבר שמונע מכם את עבודת השם. זה המטרה בהכל. למה? כי הדבר הזה קודם כל מאפשר לכם את החופש הבחירה, הוא מאפשר לכם תודעה של קיום. אתם יכולים להיות בישות, אתם מרגישים שאתם יש, אתם קיימים, אתם נמצאים, יש לכם מציאות, אתם לא כלולים בתוך המציאות שלו. אז הקדוש ברוך הוא נותן לכם מקום באמצעות זה, נותן לכם חופש, הוא נותן לכם, תחושה של מציאות אמיתית, אז הוא מצמצם ומצמצם ומצמצם ומעלים ומסתיר, ובעצם לאט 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 בהרבה הרבה הרבה רגישות וסבלנות והדרגתיות בונה איזושהי מציאות שאנחנו נוכל להתקיים בה ונוכל בה להכפיף את אותם הסתרים, את אותו חושך, ולבחור בו. וזה נקרא יתרון האור מן החושך, שבעצם כאן מתגלה אור הרבה יותר גבוה שבקדוש ברוך הוא, שלא היה יכול להתגלות בלעדינו. כי תחשבו על זה הגיונית, כמה שאתה מושלם ואתה אינסופי ואתה הכל, אתה המציאות היחידה. אז זה לא, אז מה הדבר היחיד שיכול להיות יותר גבוה מזה? מה הדבר היחיד שיותר מושלם ממושלם? שהמושלמות הזו מתגלה, שמישהו רואה אותה, שמישהו אחר בוחר בה, שמישהו אחר מכיל אותה, מתאחד איתה, ואז זה נהיה יותר מושלם ממושלם. זה אור עוד יותר גבוה, זה יתרון האור מן החושך, זה אור שיוצא מתוך חושך. אז צריך לברוא חושך, ואז מתגלה אור של הקדוש ברוך הוא, משהו בו, שלא היה יכול לצאת החוצה
בלי העבודה שלנו. מה אתה רוצה להגיד? זה כמו שכשאתה יוצא לשידוך, אתה רוצה ש... שהצד השני שהיא רק תראה את, ה... את מה שיש לך, את מה שיש לך לתת. וכשאתה רואה שהצד השני הוא לא כלי לראות את הדבר הזה, אז אתה מתבייס, משהו בזה מחבר אותך, כי אתה רוצה להתגלות. נכון, נכון, נכון. לא, איזה כל זה, כל הבלגן. או, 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 איזה שאלה מעולה. שאלת השאלות. אז יוסף קודם כל אומר שבאמת גם כשבין בני זוג, כשאנחנו מכירים מישהו, אז אנחנו רוצים שיראו אותנו. אנחנו רוצים שיראו את כל מה שיש לנו לתת, את התכונות היפות שלנו, את הכישרונות שלנו, את המעלות שלנו, ויש בזה משהו שזה פתאום מתגלה ממישהו אחר, זה... הרי שום דבר לא השתנה, הייתי עדיין עם אותן תכונות, אבל יש משהו בזה שזה פתאום מתגלה שמעלה את זה עוד יותר, שמרים את זה, העובדה שזה פתאום נקלט מהצד השני. זה לא פשוט, גם כשאתה מדבר עם זה, וואו, את באמת מבינה, כי מישהו מבין... במפגש עם הזולת. כן, זה יכול להיות, זה פתאום נותן לך איזשהו קיום. נכון. אז אומרים, הקדוש ברוך הוא בעצם, מה הוא צריך, מה חסר לו? לא חסר לו כלום, הוא מושלם. נכון, הוא מושלם, לא חסר לו כלום, הוא כל יכול, הוא הכל, אבל במה הוא לא מסופק, למה זה לא מספיק לו? זה לא הספיק לו. הוא היה מושלם, וזה לא הספיק לו. הוא רצה לשנות את הדבר הזה. מה לא הספיק לו? לא הספיק לו שזה אף אחד אחר לא מודע לזה. אף אחד אחר לא בוחר בזה. אף אחד אחר לא חלק מזה. זה רק הוא. זה רק הוא. אבל הוא הכל. יפה, שאלה יפה. אז המלאכים, הם לא מכירים בזה כמו שהוא מחפש, כי אין להם מציאות משל עצמם. המלאכים בטלים לגמרי למציאות האלוקית. אין להם בחירה חופשית. אין להם. אז בגלל זה הוא אומר שהנשמות צריכות להיות בגוף חומרי ובעולם תחתון ומוסתר, שבו אין אלוקות בגילוי. שאז הבחירה היא בחירה אמיתית והיא בחירה בו. היא לא בחירה באור שלו, או לא התקללות בו, או במשהו שיש לו לתת, או... זה פשוט בחירה באמת בו. כי כשאתה עושה מצווה, אתה לא מרגיש כלום. אתה לא קולט מה קורה בכלל, אתה לא מבין. אתה לא מרגיש שום דבר. אז הבחירה היא בו. ומה יוצא מכך, שואלים? מה יוצא מכך? מה שיוצא מכך זה התמזגות, התאחדות של הבורא עם הנבראים, שהבורא בעצם עובר ממצב של יחיד למצב של אחד. ממצב של אני המציאות האקסקלוסיבית היחידה, ואין שום דבר חוץ ממני, למצב של אני עדיין המציאות היחידה, אבל הפעם זה ממקום של אחדות. אני והיהודים, אני והבריאה, אני והנבראים, הפכנו להיות אחד. וזה מעלה, זה מה שהוא באמת מחפש. זה מה שהוא נתאווה אליו, זה התאווה שלו. זה הדבר שהוא כל כך כל כך רוצה. ותראו כמה מאמץ וכמה סבלנות וכמה חשיבה מושקעת בעניין הזה בשביל שאני ארגיש את עצמי כמציאות. בשביל שאני אוכל ללכת ולהגיד, אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא, זה סתם שטויות. בסדר, אז מה אם הקדוש ברוך הוא אומר ככה וככה? לא אכפת לי, אז מה? אני מחליף דעת מחר, אני אתאיסט, אני זה. או, הצלחתי. זה כמו שכתוב שאחרי חטא העגל, שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אתה חייב לסלוח להם, הם עם קשה עורף. אז הקדוש ברוך הוא אומר, נכון, הם באמת עם קשה עורף, אני אסלח להם. אז הרבי אומר, שמשה רבנו אומר, עם כשעורף למעליותה. הוא אומר לו, תראה איזה יופי, הם עם כשעורף, כמו שרצית. יש להם דעה, יש להם מחשבה, יש להם בחירה חופשית, יש להם, הם קיימים, הם לא כמו המלאכים, הם לא כמו, זה לא, הם לא כלולים בתוכך, הם אמיתיים, וכשהם יבחרו בך, זה יהיה אמיתי, אתה תתחתן באמת. החתונה תהיה חתונה שבין שני יצורים שונים שבוחרים אחד בשני. Amen. לא מתוך זה שאתה פשוט המציאות. אז ההתאמצות פה
היא להפסיק להיות המציאות היחידה, לפנות לנו מקום. זה, בזה עוסק הפרק, בזה שהוא מפנה לנו מקום. והנה כמים הפנים לפנים, כמו שהקדוש ברוך הוא, שימו לב, כמו שהקדוש ברוך הוא כביכול הניח וסילק לצד אחר, לצד אחד דרך משל את אורו הגדול, הבלתי תכלית, וגנזו והסתירו, בג' מיני צמצומים שונים, והכל בשביל אהבת האדם התחתון להעלותו להשם, כי אהבה דוחקת הבשר. כן? על אחד כמה וכמה, בכפלי כפליים לאין קץ, ראוי לאדם גם כן להניח ולעזוב כל אשר לו, מנפש ועד בשר, ולהפקיר הכל בשביל לדבקה בו יתברך, בדבקה חשקה וחפצה. ולא ישו מונע מבית ומבחוץ, לא גוף ולא נפש ולא ממון ולא אישה ובנים. זה אחד הקטעים החזקים. נסביר, אנחנו נסביר. אני מדבר עלינו, אנחנו קטנים. הוא אומר, עכשיו אחרי שאנחנו מתבוננים שהקדוש ברוך הוא, כמה הוא עשה, איזה מאמץ הוא עשה בעצם לצמצם את עצמו, להסתיר את עצמו, להזיז הצידה את מישהו, לפנות לנו מקום, שזה העניין של הצמצום. זה כמו שבן אדם מתחתן, אז הוא צריך ללמוד לפנות מקום, לפנות מקום בלב, זה שיר כזה, לא? צריך לפנות מקום לאדם האחר, למציאות האחרת שנכנסת, במחשבה, בלב, צריך הרבה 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 מאמץ, כי אני רגיל למלא את כל המציאות, אני רווק, יש לי דירה משלי, הכל זה רק שלי, כל החפצים זה שלי, הלוז הוא רק איך שנוח לי, הכל קיים על פי, אני כמו הקדוש ברוך הוא בעצם, אני ממלא את כל המציאות על פי האמות מידה שלי, הערכים שלי, אני לבד. ופתאום צריך לפנות מקום. אז הקדוש ברוך הוא, שימו לב כמה מקום הוא היה צריך לפנות. כמה מאמץ זה להגיע למצב, הוא היה צריך לברוא מלאכים, הוא היה צריך לברוא גן עדן, הוא היה צריך לברוא נשמות, הוא היה צריך לברוא עולמות, ולשלשל, ולהסתיר, ולהעלים, ולספר משלים, ולהכניס, ולברוא עולם גשמי, כדי שאתה תהיה בגוף, תתעורר בבוקר, אתה צריך צחצח שיניים, ואתה תוכל לבחור אם להגיד מודה אני או לא. כי אם אתה לא תגיד, לא יקרה כלום. ואם אתה תתכנס לרכב בשבת ותיסע, לא יקרה כלום. כלום לא יקרה, הכל בסדר, הכל רגיל. כשאתה תטעה בתפילה, כלום לא יקרה. כי אתה בתוך מציאות שלך. אז מה אומר לנו פה? כמו שהוא עשה את כל המאמץ הזה לתת לך מציאות, לתת לך חופש, לתת לך מקום, אתה על חד כמה או כמה יכול וצריך לפנות לו מקום. וכתוב פה כי האהבה דוחקת את הבשר. למה הוא עשה את זה? האהבה דוחקת את הבשר. זה, יש סיפור בגמרא, שהיו תנאים מאוד שמנים, סומואים כאלה, ממש שמנים, והיו להם ילדים. אז באו אליהם ואמרו להם, לא הגיוני שזה הילדים שלכם, הם כנראה ממזרים או משהו, זה לא הילדים שלכם, כי לא הגיוני שיכולתם לקיים יחסי אישות. אתם שמנים מדי. אז מעלים כן, בגמרא יש הכל. אז מה הם אמרו להם? אהבה דוחקת את הבשר. זאת אומרת, מתוך האהבה אפשר להזיז הצידה את הבשר בשביל האהבה. אז האדמו"ר הזה כן לוקח את זה פה ואומר, מה זה אהבה דוחקת את הבשר? זה רמז, הם דיברו גם על הקדוש ברוך הוא, שגם המציאות האבסולוטית האינסופית המוחלטת, מתוך אהבה, אפשר להזיז אותה הצידה, לצמצם, בשביל לאפשר את המקום לבן אדם האחר, את ההתחברות עם הבן אדם האחר. ואז גם אנחנו יכולים להזיז הצידה, ולהגיע למצב שאנחנו רוצים לדבוק בו, לדבוק בו על אף כל המניעות, על אף כל ההסתרות, בחשיקה וחפצה ודבקה. לדבוק זה שאני מתקרב אליו, חשיקה זה כבר שיש כמו חישוק, בינינו, זאת אומרת, אני מחויב אליו, זה כובל אותנו יחד, וחפצה זה שיש לי רצון פנימי ואז להיות איתו. ולא יש שום מונע, ברגע שאני אבין את הדבר הזה, שום דבר לא ימנע ממני. מה זה אומר? לא יש שום מונע מבית ומבחוץ, לא מבפנים, לא מתוך הנפש שלי מעצמי, כל מיני מניעות, ספקות,
מחשבות של קירור, רציונליות שהיא סתם מחבה אותי ומורידה אותי, לא היו את המניעות האלה, או אני לא יכול, או אני לא מסוגל, או זה לא בשבילי, או... ולא יהיה מבחוץ, זאת אומרת מהסביבה, גם לא להתפעל מהסביבה שלא תמנע. כי כל מה אני צריך להגיד, אם הוא עשה כזה צמצום, אז אני בוודאי יכול לעשות כזה צמצום. וגם אפילו לא להגיד, הממון לא, אבל צריך ללכת לעבוד, אז אני לא יכול ללכת לשיעור תורה, אני לא יכול ללכת לתפילה, כי זה מאוד חשוב שיהיה לי פרנסה. הפרנסה, כל הדברים האלה זה נברא כדי שאתה תבחר בקדוש ברוך הוא על פני זה. כל המציאות הפיזית, הגשמית, הרציונלית שנמצאת פה, היא כדי שאתה תוכל לשים אותה בצד ולהגיד, אני מצמצם את עצמי, אני שם את זה בצד ואני בוחר בך. וגם לא, אפילו לא אישה ובנים, אפילו לא להגיד, לא, אבל אני צריך לדאוג לאישה שלי, אני צריך לדאוג לילדים שלי, אני לא יכול. הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול עכשיו להיות עסוק בך. הוא אומר, זה בעצם, תמיד יהיה איזשהם סיבות שהעולם עצמו ירצה להגיד לך, אני מציאות. תתייחס אליי. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, כל זה זה בשביל שאתה תגיד, אני בוחר בך על פני כל המציאות האחרת. זה רומנטי. מאוד רומנטי, אני רוצה אותך. אני לא רוצה, כמו שהאדמור הזה כן יש לו את האמרה המפורסמת שאומר, אני לא רוצה את הגן עדן שלך, אני לא רוצה את השכר שלך, אני לא רוצה את העולם הבא שלך, לא רוצה את הגיהנום שלך, אני רוצה אותך. רוצה אותך. יכול להיות שגם בחרנו לרדת, כאילו בכל הסיבה של הבריאה, יכול להיות שגם היה משהו שרצינו לרדת, טוב, הוא עזר לנו. אוקיי, זה תקני את הספר, הבנתי. קידום מחירות. לא, זו שאלה יפה, כי בעצם מה שאנחנו רואים פה זה שכל הרעיון הוא לא שלנו. הכל זה מתעורר, אנחנו לא היינו בכלל. הכל פה זה מגיע מרצון שלו. יש לו איזה עניין. אם לא היה לו את העניין, לא היינו בכלל מודעים לכלום, לא היינו קיימים. אז העניין מתחיל בו. המצוות מתחילות בו, העובדה שאני בכלל קיים מתחילה בו, הכל זה, התכלית היא שלו, זה פרויקט שלו. היה הכל שבסוף שואלים את הנשמה, שואלים אותה, ומסבירים לה את כל זה, ושואלים אותה, יש לך משימה? את רוצה לעשות את הדבר הזה עבורו? אז היא אומרת כן, אז משביעים אותה. לא, כי הנשמה באופן טבעי אוהבת את הקדוש ברוך הוא ורוצה לשרת אותו. מתוך אהבה אפשר לעשות את הכל, השאלה איך ליצור את האהבה. אז זה בדיוק בפרקים האלה, אנחנו עסקנו באיך לגלות את האהבה, איך ליצור את האהבה, כל הפרקים הקודמים התעסקו, אבל גם הפרק הזה מגלה לנו אהבה גדולה כשאנחנו שומעים כמה הוא עשה את זה. ובזה יובן טוב, טעם ודעת לתקנת חכמים שתקנו ברכות קריאת שמע. שתיים, לפניה, אז יש פעמיים קריאת שמע. ויש שתי ברכות לפני קריאת שמע. יש שתי ברכות שאומרים, אהבת עולם, ו... איך? לא. ויוצר המאורות. יש אהבת עולם, ולפני כן יוצר המאורות. למה שני הברכות האלה תקנו חכמים לפני קריאת שמע? אז דלכאורה, אין להם שייכות כלל עם קריאת שמע. כמו שכתוב, שכתב הרשב"א ושאר הפוסקים, למה קראו אותן ברכות קריאת שמע, ולמה תקנו אותן לפניה דווקא? מה הקשר בין יוצר המאורות, שאנחנו מספרים שם על איך שהקדוש ברוך הוא יוצר את כל המלאכים, ואת העולמות, ואת השמש, ואת הירח, וכל העולם הזה, ואז אנחנו מדברים על אהבת עולם, על איך שהוא אוהב אותנו, למה זה קשור לקריאת שמע, שזה בעצם ייחוד האמונה של להגיד שהקדוש ברוך הוא אחד. אלא, משום שעיקר קריאת שמע, לקיים בכל לבבך בשני יצריך, דהיינו לעמוד נגד כל מונע מאהבת השם. בכל לבבך הכוונה ביצר הרע שלך וביצר הטוב שלך. אתה צריך להגיע למצב שאתה אוהב את השם בכל לבבך, ולבבך הן האישה והילדים,
שלבבו של אדם קשורה בהן בטבעו, זאת אומרת, הלבבה, הלב זה כמו אישה וילדים של בן אדם, שאני קשור אל הלב שלי, הלב שלי זה הרגשות שלי, זה אני, זה מי שאני, אני קשור לזה, וכמו שאמר אריזל, על פי הוא אמר, והיא זו אישה, הוא ציווה ויעמוד, אלו בנים. זאת אומרת, אני צריך להבין שהלב שלי, הנפש שלי, זה כמו הבנים שלי. הרגשות שלי זה משהו שאני מוליד, זה משהו שאני אוהב, זה משהו שמחובר איתי, ועם הרגשות שלי, עם עצמי, עם התחושות שלי, אני צריך לאהוב עם כל הלב שלי את הקדוש ברוך הוא. למה זה קשור לברכות האלה? ונפשך ומאודך, כמשמעו, חיה ומזון, להפקיר הכל בשביל אהבת השם, שבעצם מצופה ממני להפקיר את הכל, להפקיר את כל הרדיפה שלי אחרי העולם הזה, אחרי הדברים שאני אוהב מצד העולם הזה, אני אמור לשים את זה בצד, לוותר על זה, ובעצם לרדוף אחרי החיבור שלי עם הקדוש ברוך הוא. ואיך יבוא האדם החומרי למידה זו? איך אפשר להגיע לכזו דרישה? זה מטורף, כי בעצם אנחנו קוראים את זה כל יום, פעמיים ביום, קוראים את זה אפילו שלוש פעמים, כי יש את זה גם בקריאת שמע של המיטה. ויש פה דרישה מאוד מאוד אבסולוטית, של הקדוש ברוך הוא, ששמים את זה גם בתוך התפילין, שמים את זה בתוך המזוזות, זאת אומרת, ניכר שזה משהו מאוד מאוד חשוב והכרחי, ואנחנו קוראים את זה ככה על אוטומט, ואנחנו לא קולטים שהוא אומר לנו שם, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, זאת אומרת, אתה אמור לאהוב אותו ורק אותו. אתה צריך להגיע למצב שאתה לא אוהב שום דבר חוץ ממנו. אתה צריך להגיע למצב שהאהבה שלך כלפיו היא מוחלטת, היא בתוך הרע, היא בתוך הטוב, היא בתוך... הכל נכלל בתוך האהבה שלך אליו. איך אפשר להגיע למידה כזו גבוהה? הרי יש לנו באופן טבעי אהבה לעניינים אחרים, לעולם הזה. אנחנו אוהבים כל מיני דברים אחרים, אנחנו אוהבים את העולם הזה, לאיפה שאנחנו שייכים. איך יבוא האדם החומרי למידה כזו? אז כך סדרו תחילה את ברכות יוצר אור, ושם נאמר, ונשנה בעריכות עניין וסדר המלאכים העומדים ברום עולם, להודיע גדולתו של הקדוש ברוך הוא, איך שכולם בטלים לאורו יתברך ומשמיעים ביראה, ומקדישים ואומרים, ביראה, קדוש, אומרים שלוש פעמים קדוש, כלומר שהוא מובדל מהן ואינו מתלבש בהן בכוח גילוי, אלא מלא כל הארץ כבודו, היא כנסת ישראל למעלה וישראל למטה. אז אנחנו מתבוננים בתפילה הזו של יוצר, מה אנחנו אמורים לראות? שהמלאכים, כמה שהם מלאכים וגבוהים והם בגן עדן והם ברוחניות ובהם אלוקות, הם בעצם אומרים, אנחנו לא קולטים אלוקות. אנחנו לא באמת נפגשים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים לספוג את הקדוש ברוך הוא, לכן הם אומרים קדוש, קדוש, קדוש מבחינת מובדל. הוא מובדל ממנו בשלוש דרגות. בגלל שאנחנו חלק מהעולם המוגבל, העולם הנברא, העולם הגבולי, ואנחנו חלק מהעולמות התחתונים, אז אנחנו רק מקבלים הערה מאוד מצומצמת שלו. איפה הוא נמצא באמת, במה הוא מונח, מה באמת חשוב לו? מלוא כל הארץ כבודו. למטה. למטה עם כנסת ישראל, עם נשמות ישראל. שם הוא מונח. הוא מונח עם נשמות ישראל. שם באמת יש מפגש איתו. אנחנו, מבחינתנו, אנחנו מעריצים אותו ומתפעלים, ואנחנו חשים את כל האלוקות ובטלים אליה, אבל זה לא מפגש איתו, זה בעצם הוא מובדל מאיתנו מאוד, אנחנו לא חווים אותו ולא פוגשים אותו. וכן האופנים וחיות הקודש ברעש גדול, כן? גם החיות היותר נחותות, החיות והאופנים שהם מלאכים בעולמות התחתונים יותר, שתבינו שכתוב שהרגל הירך של מלאך הכי נחות היא במהלך כמו של שבעה רקיעים, שזה מהלך של 500 שנה של הליכה, סתם ככה, בגמרא מעריכים בכל מיני משלים של לסבר את האוזן, להבין מה זה מלאך, מה זה כאילו שש כנפיים של אהבה ויראה מוחלטים ולא מוגבל ושזה מרחקים עצומים של זמן ומרחב, והם אומרים שאנחנו לא, אנחנו בכלל, הקדוש ברוך הוא מובדל מאיתנו בשלוש דרגות, קדוש קדוש קדוש, הוא גבוה גבוה גבוה, הוא רוצה אותנו, וכן האופנים וחיות הקודש ברעש גדול, ברוך כבוד אדוני ממקומו, לפי שאין יודעים ומשיגים מקומו, וכמו שכתוב, הם לא יודעים ומשיגים את מקומו, הם לא יודעים, אז הם מברכים אותו, כמו שכתוב, כי הוא לבדו מרום וקדוש, הוא לבדו,
הוא למעלה, הוא גבוה, הוא נשגב מאיתנו. ואחר כך מגיעה הברכה השנייה, של אהבת עולם. אחרי זה פתאום מה אנחנו רואים? אהבת עולם אהבתנו. מה זה אומר? השם אלוקינו. כלומר, שהוא הניח את כל הצבא של מעלה, הקדושים, את כל המלאכים והנשמות של למעלה, ואלפי רבבות חיות ואורות ושרפים וכל הדברים האלה, הוא שם את כל זה בצד, והשרה שכינתו עלינו, וקרא לעצמו איך? אלוקינו. הוא אמר לנו, אני שלכם. וזה מה שהוא אומר בקריאת שמה. הוצאתי אתכם מצרים כדי להיות שלכם. אני רוצה להיות שלכם. לא מעניין אותי כל העולמות הגבוהים. אני רוצה להיות שלכם, אני אלוקים שלכם. שלכם, לרשותכם, עבורכם, אני רוצה לאהוב אתכם. וזה אהבת עולם. אהבת עולם, עולם זה דבר נעלם, זה דבר מוגבל, אבל הוא ברא אהבה, למרות שהאהבה שלו היא אינסופית, הוא יצר אהבה שיכולה להתגלות בתוך העולם, שאנחנו יכולים להרגיש, לחוש את האהבה שלו. אהבת עולם. על ידי זה שהוא הוציא אותנו ממצרים, על ידי זה שהוא מעניק לנו ונותן לנו, ומגן עלינו ומשגיח עלינו ונתן לנו את המצוות. וכמו אלוהי אברהם, שהוא האלוקים של אברהם, יצחק ויעקב, הוא שייך להם, הוא האלוקים שלהם. והיינו כי האהבה דוחקת הבשר, ולכן נקרא אהבת עולם, שהיא בחינת צמצום אורו הגדול, הבלתי תכלית, להתלבש בבחינת גבול, הנקרא עולם, בעבור אהבת עמו ישראל, כדי לקרבם אליו ולהיכלל בייחודו ואחדותו יתברך. אז הוא הזיז את כל הציטה, הוא עשה צמצום של אורו הגדול והבלתי מוגבל, והתלבש בתוך גבול של אהבה. אהבה זה גבול. הוא ברא דבר שנקרא אהבה, כדי שאנחנו נוכל להתקרב אליו ולדבוק בו דרך האהבה הזו, להרגיש את האהבה שלו אלינו, ולהרגיש אהבה. זאת אומרת, הוא ברא בנו את הפונקציה הזו של אהבה. זה גם אחד השמות שלו. נכון. מי מרגיש את זה? את כל הדברים הנשגבים האלה? מי שלא מתעניין. והסבים והסבתות שלנו הרגישו את זה טבעי. אז אנחנו צריכים, אנחנו נמצאים בכזה חושך שאנחנו צריכים לעבוד על זה, אבל זה חלק מהכוונה, שאנחנו לא נרגיש את זה באופן אינטואיטיבי רק, אלא אנחנו גם ממש נספוג את זה בצורה של הבנה, ואז זה הופך להיות הרבה יותר חזק. אז בשביל זה הספר התניא הגיע לעולם. אנחנו קצת מסכנים, לא? אנחנו זכינו. אנחנו זכינו, יש לנו אופציה לעשות עבורו, יש לנו אופציה לתת לו, יש לנו אופציה לגלות אותו. וזהו שכתוב חמלה גדולה ויתרה שחמלת עלינו. פירוש יתרה על קרבת אלוקים שבכל צבא מעלה. זאת אומרת, על כל הצבא למעלה, החמלה שהוא נתן לנו היא חמלה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר אדירה, שהוא בעצם אוהב אותנו כל כך. הוא בנו בחרת מכל עם ולשון. מה הכוונה? פה הוא כבר יורד, לא רק שהוא בחר בנו, לא רק שהוא בחר בנו מכל העולמות הגבוהים, ומכל הגני עדן, ומכל המלאכים, ומכל הנשמות, גם פה, בתוך העולם הפיזי, זאת אומרת, זה שהוא בחר בנו מבחינת נשמה, נשמות היהודים, הוא בחר בנו על פני המלאכים, על פני הכל, זה הגיוני, אבל הוא גם בחר בנו בגוף, בגוף היהודי הוא בחר, הוא רוצה שהגוף היהודי יעשה את המצוות, הוא רוצה את הגוף היהודי, שיזכך את עצמו, שיעלה את עצמו לקדושה. בנו בחרת מכל עם ולשון, זאת אומרת, גם מבחינת, עכשיו, פה, למה זה חידוש? כי מבחינת הגוף אין לנו מעלה על עמים אחרים. לא, יש עמים שהם יותר חזקים, יותר שריריים, יותר גוף יפה. היוונים היה להם תרבות הגוף, שלמות הגוף. יש כאלה שיודעים לרוץ יותר מהר, יש יודעים שיודעים להרים דברים כבדים. הגוף היהודי, במקרה הטוב, הוא אפילו יכול להיות שהוא חסר מעלה, וגם הוא לא מובחן, יש כל מיני סוגים של גופים יהודיים, יש הרבה סוגים של יהודים, יש מזרחים, אשכנזים, שחורים, לבנים, צעירים, מבוגרים, אנחנו לא אין לנו בחינות פיזיולוגיות שונות, אין לנו בחינות פיזיולוגיות שונות מגויים, אז למה הוא בוחר? אז פה זה בלי סיבה. יש עניינים גנטיים, אבל בגדול אנחנו לא יצור אחר בגוף, יש לנו גוף ביולוגי אנושי, כמו שלהם יש גוף ביולוגי אנושי, ואין לנו איזה מעלה, וזה הגוף החומרי, הנדמה בחומריותו לגופי אומות העולם. אנחנו נדמים כמו גופי אומות העולם. הוא שם אותנו בגוף, חלק מחופש הבחירה הזה, שאנחנו נראים
כמו בני אדם רגילים. לא כתוב לנו על המצח. אנחנו לא נראים רעש, אין לנו זנב, אין לנו חד קרן, אין לנו... אנחנו נראים יצור אחר, יש רמזים. אבל אנחנו נראים בני אדם רגילים, וקרבתנו להודות ופירוש הודעה יתבהר במקום אחר. אז בגלל זה אנחנו מודים לו. אנחנו מבטלים את עצמו בפניו, אנחנו אומרים, וואו, תודה רבה שבחרת בנו. תודה רבה שאותנו אתה רוצה ולא את כל האחרים, כי אין בנו בהכרח, זה לא מצד איזושהי מעלה שיש בנו. זה לא כי אנחנו עשינו איזה משהו שזכינו בזה. זה לא בגלל שאנחנו הכי מוכשרים או הכי חכמים, או המצאנו עגבניות שרי, או פיתחנו את ה-USB, או אנחנו טובים ברפואה. זה לא כי הגוף שלנו יותר יפה, קלידוניות. זה לא, אין בנו שום מעלה שבגללה הוא בחר בנו. הוא בחר בנו כי אנחנו שלו. בחר בנו כי אנחנו שלו. ולאחדך, ואז אנחנו מייחדים אותו, ואנחנו רוצים להיכלל ביחודו יתברך כנל, והנה, כאשר ישים המשכיל את אלה הדברים, אל עומקא דליבה ומוחה, מי שיתבונן וילמד את הפרק הזה, ויתבונן בזה וישכיל ויעמיק, ויכניס את זה לעומק ליבו ולעומק מוחו, אזי ממלא כמים הפנים לפנים, תתלהץ נפשו ותתלבש ברוח נדיבה, להתנדב, להניח ולעזוב כל אשר לא מנגד. זאת אומרת, מי שיתבונן בדברים האלה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו ואוהב אותנו, וכמה הוא מתאמץ בשבילנו, וכמה הוא רוצה בנו, וכמה הוא רוצה שנבחר בו, וכמה איזה אור נפלא ונעלה יש כשאנחנו בוחרים בו על פני כל המניות, כמים הפנים לפנים. כשאתה רואה כמה הוא אוהב אותך, אתה גם מתעורר ואוהב אותו. כי מים, ההשתקפות של מים זה אחד, וזה מיידי. אני מחייך, ההשתקפות שלי במים מחייכים, באותו רגע. והמים זה דבר סלול וטהור שמראה בדיוק מה שמשקף. הדבר כלול בתוך המים. ההשתקפות שקורית בתוך המים, היא לא איזשהו חפץ בפנים. היא לא דבר גשמי. היא ממש המים עצמו. אז ככה גם כשאני רואה את הרצון האלוקי, את התכלית האלוקית, ומגלה אותה בעצמי, אז אני מתחבר איתו. הרצון שלו זה הוא. התכלית שלו זה הוא. אז כשאני קולט שיש לו רצון, שיש לו תכלית, אז אני כמו, אני עושה את הרצון שלו רצוני, אז זה כמו מים. שאני והוא הופכים להיות אחד, כמו שההשתקפות שבמים היא אחד בתוך המים. אנחנו מייצרים ראי, יש ראי. האהבה האינסופית שלו משתקפת כאהבה אצלי. הרצון שלו הופך להיות הרצון שלי. הכוונות שלו הופכות את הכוונות שלי. בדיוק. ואז מה מתעורר בי? רוח נדיבה. אני רוצה, מה זה נדיב? נדיב זה מישהו... large, מישהו שגם מוכן לוותר, מישהו שמוכן, כשנשאר לו הסנדוויץ' האחרון, הוא ייתן אותו אפילו אם הוא רעב, זאת אומרת, הוא מוכן, והוא לא ירגיש הפסד כי הוא נדיב, הוא באופן, הוא רוצה לתת, הוא רוצה לוותר, או יש בו נדיבות. אז יש אנשים דתיים שכאילו, זה קורה לכולם, שהמצוות הופכות להיות עול, הופכות להיות עונש, הופכות להיות עוד חובה, עוד מטלה, עוד איזה ברוך שהכנסתי את עצמי אליו, ועכשיו אני צריך. זה לא נדיבות. נדיבות זה כשאני עושה את ההתבוננות הזו, ואני רוצה לתת. אני רוצה לגלות את כל סוגי האהבות האלה שדיברנו עליהם, גם האהבה שאני אוהב אותו כמקור החיים שלי, גם האהבה שאני אוהב אותו כי יש בי רחמים כלפי התכלית שלו והניצוץ האלוקי שלו שנמצא בגלות ובהסתר, גם האהבה שאני אוהב אותו כמו שבן אוהב אבא ומוכן להקריב את עצמו עבור האבא, גם האהבה של... אני אוהב אותו פשוט כי הוא אוהב אותי. גם אהבה כי אני יודע שהוא מוציא אותי מכל המיצרים שלי ורוצה לראות אותי יוצא מכל המיצרים שלי. כל אהבה כזו זה כמו מיתר בלב שלי, שהקדוש ברוך הוא ברא בי את היכולת לחוש אותה כדי שאני אחוש אותה. זה כדי לנגן את כל המנגינה שהלב שלי יכול לנגן, אז אני צריך להפעיל את כל המיתרים. אז אדמור הזקן ממש עובר, פורט לנו, מיתר, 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 שנלמד לנגן את הניגון הזה ולהפעיל את האהבה הזו שיש לנו כלפי הקדוש ברוך הוא. כן? אני צריך לעשות איזה ניגון, לא? חובה נראה. איזה ניגון נעשה? סמה.
צמה, אנחנו תמיד עושים צמה, אבל נעשה עוד פעם צמה, זה מתבקש. עכשיו כל דודי. או, אתה חייב לעזור לי. כל דודי, דודי דופק, דודי דופק, פתחי לי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני דופק בדלת, תפתחו לי, אני דופק, בבקשה תפתחו לי, אני רוצה להיכנס אליכם לתוך הלב. אני רוצה שאתם רק צריכים לפתוח את הדלת ואני רוצה להיכנס. פק פתחי לי, פתחי לי, אחותי רעייתי, יונתי תמה אתי, פתחי לי, אחותי רעייתי, יונתי תמתי. איי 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 כל דודי דודי דופק, דודי דופק, פתחי לי. כל דודי דודי דופק, דודי דופק, פתחי לי. פתחי לי, אחותי רעייתי, יונתי תמתי. פתחי לי, אחותי רעייתי, יונתי תמתי. איי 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 איך, איך, איך לעמוד בתוך הגבולות שאנחנו שמים לו. הנה, חשבתי על עוד דוגמאות שהיו לי. איך יש כל כך הרבה אנשים וכל אחד מהם הוא ייחודי? איך זה? איך זה שיש כל כך הרבה אנשים, כל מיני נולדים עוד ועוד ועוד אנשים, וכל אחד הוא חדש? איך זה הגיוני? שמתי חשיבה גבולית לדבר בלתי גבולי. אני גם אומר לעצמי, בוודאי, אולי הוא קצת פחות משקיע בחלק מהאנשים, אולי הם קצת פחות מושקעים. חשיבה גבולית. לדבר בלתי גבולי. אז יש, או כאנתרופולוג, אני אומר לעצמי, טוב, יש הרבה תרבויות. עכשיו, הקדוש ברוך הוא כבר השקיע את כל כולו בתרבות שלנו, ביהדות, בתורה. נתן לנו עומק, נתן לנו חגים, נתן לנו מצוות. בוודאי, כנראה התרבויות האחרות, כנראה פחות, פחות מעמיקות, פחות זה, פחות
אבל לא, אתה רואה שיש עוד תרבויות עשירות, מעניינות, יש היסטוריות, יש ערכים, יש תודעות, יש טקסטים, יש דברים. אני אומר, אז מה, הוא לא התעייף כשהוא ברא את ה... זה בלי גבול, זה בלי גבול. אז הוא יכול לברום מלא תרבויות, והן יהיו גם עמקות וגם עשירות, ויכול לברום מלא פרחים ומלא עשבים ומלא אנשים ומלא זה ומלא זה ומלא זה. זה בלי גבול. כי אצלו המאמץ זה להפך, לייצר את הגבול הזה, ובשביל מה כל הגבולות האלה שהוא מייצר, כל המציאות הזה, כל המשלים האלה, כל ההסתרות, כל הדבר הזה, הסיפור הזה שהוא מספר לנו, בשביל שאנחנו נחיה בעולם שיש לנו בו מקום, שיש לנו מציאות, ובת המציאות הזאת אנחנו יכולים לשים הצידה כמו שהוא עשה, ולהגיד, אני רוצה אותך. זה העניין של קריאת שמע, זה העניין של הברכות. אבל לא לנו לעלות את המציאות למעלה, לא להתעלם ממנה ולהזיז אותה הצידה. כל הרעיון בעצם לא את המציאות. אז כן, הוא משתמש בו במונח של לשים הצידה מהבחינה שאני מחפיף אותה לתכלית האלוקית. אני לא רואה אותה כמשהו שיש לו תכלית בפני עצמו, אלא אני מחבר אותה אל התכלית האלוקית. כן? זה כמו שאצלנו בבית כנסת יש כל הזמן סעודות השכרה ודברים כאלה, אז... אז מישהו היום בא, אמר, מה זה, כל היום אתם רק אוכלים פה. אז הרב אמר לו, ברוך השם, זה האכילות של ברכה, של מצווה. אז בעצם האכילה היא יכולה להיות, ולא כמס שפתיים, לא להגיד, כן, לא, זה בשביל מצווה. יש גם גשמיות, אז הנה, אני נהנה מהגשמיות, כי הקדוש ברוך הוא אוהב. באמת, האכילה יכולה להיות עבור, אני פתאום חושב, בית כנסת זה באמת לא מקום שאתה תחשוב שיוכלו בו כל כך הרבה, כי בית כנסת זה מקום רוחני, זה מקום מופשט, זה מקום של התעלות מעל הגוף, זה מקום של תפילה, לא קשור שיהיה כל כך הרבה אוכל, התעסקות באוכל בבית כנסת, אבל ביהדות אתה לוקח את האוכל והופך להיות מאוד מאוד מרכזי גם לבית כנסת, כי הכל נכנס לתוך התכלית האלוקית. אז האוכל כשלעצמו צריך לשים הצידה, אבל האוכל כחלק מהתכלית של תיקון העולם, העלאת העולם לאלוקות, זיכוך העולם, זה בהחלט עניין משמעותי. באלול אומרים שהמלך יורד לשדה ואז הוא ממלא את העולם, או שזה כבר לא קשור. בטח, המלך יורד לשדה, הכוונה שהגילוי של האלוקות הוא יותר גבוה בחודש הזה, והוא חש יותר, בעצם הוא בא אלינו לדרגתנו, הוא יורד אלינו לדרגתנו. אוקיי, אז בואו בכל זאת ננסה לסיים את הפרק. או שהתעפנו, אנחנו מזה? לסיים? כן, בטח, אנחנו ממש קוראים לסיום. אך איך, אוקיי, רוח נדיבה, לדבק בו יתברך ולהיכלל באורו, אני רוצה להיכלל באורו ולדבוק בו, בבחינת נשיקין והידבקות הרוחה ברוחה על ידי הנשיקה. הנשיקה אמרנו שזה מה? החיבור של דברי התורה. למה? כי נשיקה זה חיבור שנעשה בפה בין שני האוהבים. החיבור שנעשה בפה בין שני האוהבים קורה כשאנחנו אומרים דברי תורה. כי הדברי תורה הם כביכול הפה, הדיבור של הקדוש ברוך הוא, ואני הופך את זה להיות הדיבור שלי. אז יש מפגש בין הדיבור שלו לדיבור שלי. וזה מייצר לא רק הידבקות של פה ופה, אלא הידבקות רוחה ברוחה. למה? כי כשבן אדם מדבר, זה לא רק פעולה פיזית גשמית שהוא מוציא מהפה, זה ביטוי של הרוח שלו, של המהות שלו, של הנפש שלו, של בסופו של דבר הרגש והמחשבות שלו, הופכים בסופו של דבר להבל פה שיוצא החוצה. אז מה זה אומר? כשאני קורא את סידור התפילה, ואני מבין שזה הדיבור האלוקי, והתורה זה הדיבור האלוקי, אז אני צריך להבין שזה גם כמו בחינת פיזית, שזה ההתגלות של הדיבור האלוקי החוצה, אבל גם שזה ביטוי של מי שהוא, של רוחו, של נפשו, של פנימיותו. זה שכתוב שכתוב שהקדוש ברוך הוא בעצם, הוא אומר, אני, אנה נפשי, יאבי, שבעצם אני שמתי, כתבתי את עצמי, שמתי את הנפש שלי בתוך התורה. אז זה הידבקות רוחה ברוחה. הרוחניות שלי כשאני מדבר, נדבקת עם הרוחניות שלו. זה בזמן התפילה, דרך הפה. אך איך היא בחינת הידבקות רוחה ברוחה? לזה אמר, והיו הדברים האלה על לבבך, ודיברת בם, כמו שכתוב בעץ החיים, שייחוד הנשיקין עיקרו הוא ייחוד חבד בחבד, והוא עיון התורה והפה, והפה הוא מוצא הרוח וגילוי בבחינת גילוי, והיינו בבחינת הדיבור,
בדברי תורה. כשאני לומד תורה ומעיין בתורה, אז מה קורה? החבד שלי מתאחד עם החבד האלוקי. החוכמה, בינה ודעת, שאמרנו שהקדוש ברוך הוא ברא, עשר ספירות, הוא ברא חוכמה, בינה ודעת אלוקיים, ולי גם הוא ברא חוכמה, בינה ודעת. גם לי יש חוכמה, בינה ודעת. כשאני לומד תורה, אז הכוחות החוכמה, הבינה והדעת שלי מתאחדים, מסתנכרנים עם החוכמה, בינה ודעת של הקדוש ברוך הוא. ללא שום צמצום. כי התורה זה בדיוק איך שהוא חשב על זה, זה לא מצומצם. התורה זה ככה, ככה הוא רצה אותה. זה לא גרסה או משל. זה היא. זה התורה. אז בתורה אין צמצום. אז החוכמה, בינה ודעת שלי מתחברים החוכמה, בינה ודעת שלו. ואז הרוח, כמו שהרוח שלי מתגלה, הרגש שלי מתגלה, ששמתי את זה הלבבי על הלב שלי, אז הרוח שלי מתגלה החוצה בדיבור, גם הרוח שלו מתגלה החוצה באמצעות הדיבור שאני מביא של התורה. הדיבור של דברי התורה. כי על מוצא פי השם יחיה האדם. האדם חי כי הקדוש ברוך הוא מדבר אותו, הוא אומר אותו. הוא אומר עכשיו את השם שלי ובזכות זה אני חי. הקדוש ברוך הוא בורא את העולם בדיבור. מה זה אומר שהוא בורא את העולם בדיבור? דיבור זה התגלות. הוא מגלה את עצמו לנו דרך הבריאה. דיבור זה יציאה חוצה מעצמי כביכול. זה לגלות את עצמי. מתי אני מדבר? אני יכול לחשוב כל היום. יש אנשים שרק חושבים, לא מדברים. אז הם לא מתקשרים עם הזולת. דיבור זה לזולת. אז הקדוש ברוך הוא רואה את הזולת, וזה הדיבור. אז ככה הוא בורא אותנו בדיבור. בכל מקום, לא יצא ידי חובתו, שימו לב, בהירהור ועיון לבדו, עד שיוציא בשפתיו כדי להמשיך אור אין סוף ברוך הוא למטה, עד נפש החיונית השוכנת בדם האדם, המתהווה מדומם צומח חי, כדי להעלות כולן להשם עם כל העולם כולו, ולחללן בייחודו ואורו יתברך, אשר יאיר לארץ ולדרים בבחינת גילוי ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר. אז פה אומר ש... כשאני חושב דברי תורה ומהרהר בדברי התורה ומכוון ומרגיש את החוכמה של הקדוש ברוך הוא ואת הרצון של הקדוש ברוך הוא ומתחבר ומתאחד עם הקדוש ברוך הוא, כל זה אין לזה משמעות אם לא בסוף הוצאתי את זה כמילים. אני לא יוצא ידי חובה אם לא אמרתי את זה כמילים. למה? כי ההתאחדות שלי בנשמה שאני חושב זה התאחדות נשמתית. וזה היה יכול להיות גם בגן עדן. אבל אנחנו אמרנו שכל תכלית הבריאה זה שהאדם יהיה פה בגוף. כשאני אומר את זה במילים, אני כבר מפעיל פה את הנפש החיונית, את הנפש הבהמית, את הגוף, את הדם, את הפה, את הדיבור, את הלב, את האיברים, את המוח. אני מוציא גלי קול לתוך העולם, אני מגלה אלוקות בעולם. היה לי שיחה באמת עם אחותי על הענן הנפשי כתבית יהבית, נכון, אני בחיים לא אזכור את זה, תודה ישראל. היה לי שיחה עם אחותי שכאילו שאנחנו מלמדים, היא גם מורה וגם אני מורה, ושזה לפעמים נורא מביך לברך ליד התלמידים. כי כאילו זה מוזר, מה, תצפה שהם יגידו אמן, מה, אתה מברך, זה קשה כאילו לבעל תשובה. כל התלמידים לא קשורים לדעת, אז איך אתה מברך? אז היא אמרה שהיא מתביישת, אז היא עושה בלב. אז אמרתי לה ש... טוב, מעצמי להגיד, אמרתי, כן, אבל אז את לא יוצאת ידי חובה, זה לא קורה. זה לא... אי אפשר, אי אפשר להגיד את זה בלב. אז למה זה? עכשיו, אם מתבקש... לא, אתה מעצמן אותי, אז אם הכוונה שלי לא שווה כלום, אז אנחנו דיברנו פה הרבה על העניין הזה. הכוונה זה יפה, אבל זה בדיוק, זה בינך... אם אני חושב שהכוונה היא חשובה, אז אני ממעיט בערך של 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 הפעולה. אני בעצם חושב שהפעולה אין לה יותר מדי, חוץ מלנסות אותי, לבדוק אותי, היא לא פועלת באיזושהי אופן. אבל למה כוונה לא פותרת אותנו? למה חייב באמת גם לעשות את הפעולות? כי הפעולות האלה עושות משהו בעולם. זה מעלה את הכל לאלוקות. זה מקדש את העולם, זה מגלה אלוקות בעולם, זה מביא את הדיבור האלוקי, את הרוח האלוקית, החוצה לעולם הזה הגשמי. אם זה הגשמיות של הגלי קול שלי, אם זה הגשמיות של הגוף שלי, אם זה הגשמיות של הסביבה שבה אני נמצא, זה משנה את העולם. אז אנחנו צריכים להבין שהמעשה,
אפילו אם הוא קשה והוא דורש מאיתנו הרבה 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 התבטלות והרבה לנצח את עצמנו והרבה הרבה, הוא מאוד מאתגר, המעשה הוא העיקר, כי במעשה באמת אני מקיים את התכלית שלי ואני מעלה את העולם לאלוקות כמו שאני אמור לעשות. וגם את עצמך. וגם את עצמי, את הגוף שלי, את הדיבור שלי. ולהעלות את העולם כולו, זה המטרה שלי, לאחד אותו באור השם, עד שנגיע למצב שראו כל בשר, כתוב ראו כל בשר, לא סתם, לא ראו כל הנשמות. הבשר, הגוף שלנו, בימות המשיח, יחוש אלוקות יותר מהנשמה. יהיה זרם של אלוקות בגוף, הידיים שלנו, הפה שלנו, אנחנו נהיה בתוך גוף, אבל אנחנו נרגיש אלוקות, אנחנו נרגיש שהבשר שלנו זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו נרגיש את הפה שלנו, אנחנו נרגיש שאנחנו מדברים, אנחנו נרגיש את הקדוש ברוך הוא. אנחנו נאכל אוכל ואנחנו נרגיש שזה הקדוש ברוך הוא. אנחנו נתפלל, הכל יהיה בהרגש מאוד מאוד חזק, הכל יהיה בחשמל אלוקי מאוד מטורף, בבשר. איך זה? בזכות העבודה שאנחנו עושים עכשיו. בזכות העבודה שאנחנו 3,000 שנה מקדשים את הדברים הגשמיים, לא רק בכוונות. אנחנו לא עושים מדיטציות ומרחפים ומדמיינים ואומרים העיקר הכוונה. אנחנו הולכים וממש עושים מעשים. זה ההתאחדות, באמת, גם עם אדם אחר. להגיד, אני אוהב אותה, אני אכפת לי ממנה, אבל אם אתה לא מראה את זה במעשים, זה לא באמת, זה לא באמת משנה. המעשה זה שאני יוצא החוצה ממני. זה, המעשה זה שאני שם את עצמי שנייה בצד, וגם אם אני לא כרגע מרגיש, או לא בא לי, או לא זה, אני עושה מעשה, זה ההוכחה, פה באמת קורית ההתאחדות. במעשה. כי המצוות האלה הם שלו. אז בן אדם צריך להבין, זה המצוות שלו. זה הוא ביקש. זה, זה, זה פרויקט שלו. זה מצוותיו. ולכן כשאני עושה את זה, אני עושה את זה עבורו. לא כי זה משרת אותי. לא כי זה תמיד נוח לי. לא כי זה תמיד מסתדר לי. אלא בגלל שאני רוצה לעשות את זה, כי זה המצוות שלו. כמה ששכנעו אותי שזה בשבילי, אני יודע שלי אין שום צורך לשים קופסה שחורה על היד, ואין לי שום צורך ללכת עם לולאות מוזרות על החולצה, ואין לי שום צורך לעשות את הדברים האלה. זה לא צורך שנובע ממני. הצורך שלי זה לישון עד מאוחר, הצורך שלי זה לאכול מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה, הצורך שלי זה לבלות את השבת שלי בזמן הפנוי שלי, איך שאני אוהב לבלות את הזמן הפנוי שלי, אבל יש פה אותו, שהוא בעצם, עכשיו, איך אני מתאחד איתו? שאני שם את הכוונות שלי בצד ועושה. פועל. זה הכוח של הבינוני. שזה ראו כל בשר, שזהו תכלית השתלשלות כל העולמות. להיות כבוד השם מלא כל הארץ, הזו דווקא, בבחינת גילוי, להתהפכה חשוכה לנאורה, שאנחנו הופכים את החושך לאור, ומרירה למתיקה, את המרירות למתיקות, כנזכר לאל בעריכות, וזהו תכלית כוונת האדם בעבודתו. כשאני עובד את השם, כשאני עושה מצוות, כשאני מניח תפילין, כשאני מדליק נרות שבת, כל הדברים האלה, מה צריך להיות הכוונה שלי? בשבילו. בשבילו. להמשיך אור אין סוף ברוך הוא למטה, להוריד אותו לפה, לגלות אותו פה, לקדש את העולם הזה הפיזי, את הגוף הפיזי שקיבלתי, את הסביבה הפיזית שקיבלתי, וכשצריך תחילה, העלאת מנקבין, למסור לו נפשו ומאודו. על ידי זה, על ידי הקריאת שמע, אני מוסר את נפשי אליו, אני מוסר את הכוונות שלי אליו, ומאותו רגע אני אומר, שכל ההשתדלות שלי, כל מה שאני שם את, את העניינים שלי ואת הצרכים שלי בצד, זה בשביל להביא אותו לפה, לגלות אותו פה, שנזכה. זה ממש התמצית שלנו, זה כמו הנקבה. זה המקבל שאני מקבל ממנו, כמו נקבה, אני מקבל את האהבה שלו, את התכלית שלו אליי, ועכשיו אני פועל בהתאם. תילי לילה לילה איי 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 תילי לילה לילה איי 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 תילי לילה איי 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 תילי לילה תילי לילה תילי לילה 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 תילי לילה תילי לילה תילי לילה תילי לילה תילי לילה תגיד לה, יום חמישי שיעור עם הרב מניס פרידמן, לאן העולם הולך?
מוזמנים ותשתפו, אני עוד מעט צריך לעצב איזה פוסטר לשלוח, ואתם תשתפו את זה לאנשים, תשלחו, כי אין לנו הרבה ימים להפיץ את זה. ותודה רבה. אם יש שאלות, הערות, תגובות, זה הזמן. הוא מחכה לנו, ראית מה זה? תודה רבה. תודה, תודה, רוני. הולך להיות שיעור. משהו פסצה. אם אני מתמיימן, נראה לי שיש פה עמוד. אם אני מתמיימן, אז אתה? אם אני מתמיימן, אז איפה לחיים לחיים? אלעד, איך אלעד? כתוב מדהים. אני אומרת בישראל. אני אומרת בישראל. כן, מעולה. אלעד, איזה הפתעה. שדי חיבוקים. תמיד הפתעה. מדהים. חרוד. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. תודה. מה שלא מובן לי, למה הכוונה לשים את עצמך על הצד? אני לא רוצה להגיד. למה לשים את עצמי בצד? כי קודם כל העצמי שאת שמה בצד זה לא העצמי הנשמתי שלך. זה העצמי של האנוכי, הפיזי, הנפש הבהמית שמרגישה את עצמה בתור מציאות, אבל גם העצמי הנשמתי, למה צריך לשים את זה בצד? כי למעשה את לא מציאות, אנחנו לא מציאות, הכל זה הקדוש ברוך, אבל כל עוד אני מרגיש את עצמי כמציאות, וזה מה שמנהל אותי, אני לא באמת חש את המציאות האלוקית כפי שהיא, את האחדות האלוקית. רק על ידי זה שאני שם את עצמי בצד, וזה מתאפשר על ידי המעשים, המצוות, שהמצוות זה אני שם את עצמי בצד ושם את הקדוש ברוך הוא במרכז, אז אני באמת מרגיש אחדות, כי באחדות אין מקום שאני אהיה מציאות בפני עצמה. כדי בשביל שיהיה אחדות אני שם את עצמי בצד, הקדוש ברוך הוא שם את עצמו בצד, ואנחנו מתאחדים יחד. אז זה כמו ככל שהישות שלי, המציאות שלי, היש שלי, הוא יותר חזק, אני פחות ירגיש אלוקות. אפילו צדיקים כתוב בתניא, מרוב שהם אוהבים את השם, ויש להם יראה מהשם, אז הם כל כך מרגישים את עצמם כמציאות, שהם לא מרגישים את השם. הדרך היחידה להרגיש את השם באמת, זה כשאני לא נמצא, והשם ממלא את החלל הזה ומתגלה בתוך החלל הזה, וזה קורה בתוך המעשים. וזה האני האמיתי הכי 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 פנימי. האני הכי פנימי זה הנשמה שלי, שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, היא חלק מהשם. אז כדי לגלות את הנשמה, את האני האמיתי, צריך לשים את עצמי בצד. אמרת שלושה עולמות, אני יודעת שיש ארבע. הזכרתי, בטח, איפה היית? דיברנו על הצילות בלי סוף. השלושה עולמות, הכוונה, שזה עולמות שיש בהם נבראים, כי בעולם האצילות אין נבראים, זה אלוקות ממש. עולם האצילות זה רק הקדוש ברוך הוא. החידוש המרכזי שקורה בעולמות, בשלושה עולמות האחרים, זה שיש גם נבראים. עוד שאלות? תודה רבה, אז... תודה, תודה. תודה, אמא. לא שומעים אותך. לא שומעים. או. תתקשר אליי עם זה כשאתה מסיים. טוב, תתקשר אלייך. והטלפון הכחול. ראית את זה. תודה, ביי ביי.